השם. שיגיעו גם ככה, בלי שיגיע רק הרב רונן, שאו לו בעזרת השם. בואו, כנסו. לפני שאנחנו ככה, כמה דבר תורה, וזה שעת רצון מאוד מאוד גדולה לבקש בקשות. זה זמן מאוד מסוגל, במיוחד אם מדברים דברי תורה, וברור, איך אומרים, מדברים על קודש. לכן, כשנקעלו כל עם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבנו למעשה, תצווה על עם ישראל לבנות את בית המקדש. כתוב, כשאדם בונה את בית מקדש למטה, הוא בונה גם את בית המקדש בעולם העליון. מה זאת אומרת? כל מעשה שלנו קטן, כל מצווה שלנו, כל דבר תורה, כל אחדות שלנו, כל דבר שבן אדם עושה, זה בנייה של בית המקדש בעולם העליון. וגם בית המקדש בעולם הזה. אחרי פורים, אומרים שמי שנכנס אדר מרבים בשמחה, ומי שדיברתי איתם בדיוק השבוע, במדרשייה שמגיע ניסן, זה זמן של גאולה. וכשמגיע זמן של גאולה, זה גם זמן של ניקיון, שאדם צריך להתנקות. אנחנו אמנם הולכים לקראת, בעזרת שם פסח, להתנקות, לנקות הבית שלנו, אבל הניקיון האמיתי זה הניקיון הפנימי של האדם, שבאמת הקדוש ברוך הוא אומר, כדי שאדם יקים את הבית שלו, את המשכן, קודם כל צריך לנקות אותו. אדם צריך להגיע נקי. לכן, בימים האלה, בתקופה הזאת, זו תקופה שבאמת הקדוש ברוך הוא, הם כנראה מתפלפלות חזק. לא שמענו אותם, כנראה עכשיו באמצע סוגיה, השם ישמור אותם. תראו את זה, אני מאחלת לנו שנזכה בגיל הזה לשבת בשיעור תורה. באמת, זו זכות מאוד מאוד גדולה. הנה, מדרשייה כזאת של זה, זו זכות מאוד גדולה. אז תראו, בעזרת שם, אתם מתחילות פה, שתזדקנו, אתם עוברות לצד השני. אני עושה לכם כזה, הכל במתחם אחד. שר פיצני של התורה, רואים, אהבת השם של התורה, זה הכל במתחם אחד. נכון, מי שבחר וסגרו לי ועשו לי, אז אני עושה לכם של תורה וזאת השם. נשים יקרות, אז הקדוש ברוך הוא באמת אומר לעם ישראל ופוקד אותם, אומר למשה, תפקוד את כולם, שכל אחד מהם יהיה שליח טוב לבנות את בית מקדשי. ואם אתם בונים את בית מקדש ביחד, אז בוודאי ובוודאי האחדות הזאת תביא שלום ורפואה ושלווה בעם ישראל. באחד השיעורים, אני כבר לא זוכרת במוצאי שבת, לא יודעת איפה הייתי בדיוק, אז דיברתי ככה על נקודה מאוד יהודית אצל כל אחד מאיתנו. ברוך השם אומרים, באחרית הימים לא יהיה רעב ללחם ולא צמא למים, אלא לדברי אלוקים חיים. מה הקדוש ברוך הוא אומר? באחרית הימים אני אפזר תורה. אדם צריך לבוא רק ליטול ולקחת. באמת, התורה מפוזרת בכל מקום, אני רק צריכה להביא את עצמי, לבוא לשיעור תורה, לשמוע, מגיע פסח, ללמוד הלכות פסח, איך אני מכינה את עצמי, הכנה רוחנית לקראת חג הפסח. לכן אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, בתקופה הזאת, הזמן הזה, זה זמן באמת של ניקיונות כל כך גדולים, אבל אדם צריך לראות גם מה קורה מסביב. מה קורה עם כולנו? יש תורה, ברוך השם, יש נעירה שחזרה בתשובה, יש רבנים גדולים שבאמת מקטטים רגליים ממקום למקום, אבל חסר לנו משהו, חסר לנו החיבור, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, לך, תקהל ותפקוד את עם ישראל, שהם יהיו מחוברים ביחד. לא שבן אדם יעשה לי לבד, אני רוצה אותם ביחד. כשעם ישראל מאוחדים, אז השפע הזה משפיע לתוך בית המקדש, אל אותם קרובים שנמצאים בקודש קודשים, שהם מסתכלים אחד על השני, ואותו פנים של שני הקרובים שמסתכלים אחד על השני, זה למעשה הזמן שעם ישראל קוצר את השפע. הרי אומרים, באבון שנאת חינם, נחרב בית המקדש הראשון והשני, ובעזרת השם לעתיד לבוא ייבנה בית המקדש באהבת חינם לבורא עולם. אדם צריך להגיד לעצמו, ריבונו של עולם, מה אני יכולה לעשות בעולמך כדי לבנות את בית מקדשך? אני רוצה להגיד לכם משהו, שהתורה אמת ואין לכם מושג כמה היא אמת, ואני רואה אותה ביום יום בחוש, ומה שכתוב, זה מה שיהיה. אומרים באחרית הימים, הקדוש ברוך הוא יוריד את עם ישראל לחושך כל כך גדול. אומות העולם ישלטו עלינו. אתם תראו יד קשה. מי שינצל זה מי שיחזיק באמונה. מי שילך בדרך של השם באמת. קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר קראו באמת. לא אני קוראת לשם עכשיו, כי עכשיו השם, יש לי מינוס בבנק. השם, אני צריכה לקנות איזה משהו. אני קוראת לשם כי אני באמת רוצה לחזור בתשובה. אני באמת רוצה לבנות לך את בית המקדש.
נשים יקרות, אתמול בערב, אני חוזרת מכנס בראשון, והילדה שלי מתקשרת אליי הגדולה. אמא, איפה את? אמרתי, אני יוצאת מכנס, אמא, תקשיבי, אני לא רוצה להחיץ אותך, אני צריכה ללכת לבית חולים. מה קרה? אמא, אני עם קוצר, אני לא מצליחה לנשום. אני טסה מהכנס, מסיימת, מגיעה הביתה, הילדה שלי לא נושמת. אני מגיעה לבית חולים, מביאה אותה לבית חולים, ושם עושים בדיקות, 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 ונתנו לה את כל מה שצריך כדי לאושש את הריאות. בשעה 3 לפנות בוקר אני שואלת את הרופא, נו מה, כאילו, מה, מה, מה? הוא אומר לי, תקשיבי, גברת, אנחנו פשוט איבדנו את, את האמפולות של הבדיקות דם של הבת שלך. אמרתי לו, חשבתי, אני לא שומעת טוב. אמרתי, שואל, אמרתי, לא הבנתי, דוקטור, מה? הוא אומר לי, גברת, אנחנו פשוט מכרנו את הדם שלה. לא, סתם, אני צוחקת, כן? אבל זה היה משהו כזה, זה היה בסגנון הזה. בקיצור, עשו לה 700 בדיקות דם, ואת כל המבחנות, אין, לא מוצאים אותם. לא שמו מדבקה, טעו. יאללה, בדיל ויעבור. טוב, הולכים לצילום ריאות, חוזרים מהצילום, תחשבו, בן אדם עם קוצר לא נושם, תכניס אותו למכונה, תעשה לו צילום. חוזרים, דוקטור, מה אומר הצילום? וואלה, וואלה, התבלבלנו. איך קוראים לבת שלך? אמיתי לגמרי. תקשיבו מה אני עוברת אתמול. זה בית חולים, זה אחד הבתי חולים. זה בית חולים שמשם, איך אומרים, בחוץ, כאילו אתה, פתחו אחרי הבית חולים, יש בית עלמין צמוד אליו. כאילו שלא תצטרך ללכת לסגולה, שלא תתרח בכלל. זה על הדרך, שלא נדע. הוא אומר לי, לא משנה. הוא אומר לי, רגע, איך קוראים לביתך? אהבתי את הביתך. איך קוראים לביתך? אמרתי לו, לביתי קוראים דניאל תהילה ערד. הוא אומר לי, וואלה, אני יש פה מלא צילומים. אני לא יודע, את יכולה לזהות את הצילום? חבר'ה, אני אמא של ילדה, אבל אני לא יודעת איך הרעות שלה נראות מבפנים. כאילו, איך אני אמורה לצלם ברנטגן? לזהות את הריאות של החיוואן, בני החיוואן. אני כאילו אמרתי לו, אתה כאילו באמת שואל אותי? אמר לי, אני לא יודע, אולי בואי תעזרי לי, נראה מה הצילום. אמרתי לה, חיים שלי, בואי נברח, כל עוד נפשנו בנו, שלא ייקחו לך ריאה ולי איזה רגל ויד, בואי נברח! אמר לי, מה לא נשמת? אמרתי, בואי נלך הביתה. יצאנו ב-4 לפנות בוקר משם, שהריאות בידינו, ורק המבחנות של אדם לקחו לנו אותם, והגענו הביתה. ברוך השם, היא קיבלה טיפול. קמתי ללימודים, חזרתי, והילדה מתקשרת, אומרת לי, אמא, תקשיב, אני לא נושמת עוד פעם, כי היא לא קיבלה טיפול כמו שצריך. אמרתי, טוב, מה אני אעשה? אני חייבת לחזור לאותו בית חולים, להגיע עם אותו נבחון, כי הם טיפלו בה, להמשך טיפול. מגיעה לשם, אמרה לי, אמא, אמרתי, תהילה, בואי. בוא נברח מפה, כי הפעם זה נראה לי הרבה יותר קטלני מהלילה. הפעם נראה לי פה, בוא נברח. עכשיו, זה לא צחוק, הילדה עם קוצר, הילדה לא נשמת. לאן אני הולכת? מה אני עושה? עד שעונים, עד שזה. אין לי ברירה, ואני רואה שהילדה שלי מתחילה כבר להכחיל. כן, היא אסמטית והיא קיבלה קוצר ואלרגיה ביחד. חסדי השם עליי ורחמים גדולים של הקדוש ברוך הוא. הרמתי עיניים לשם יתברך, אמרתי, ריבונו של עולם, אני מתחננת אליך, החזיר אותי אחורה, שהיא בגיל 16. ריבונו של עולם, בזכות התורה הקדושה, תעזור לי, לאן אני הולכת, מה אני עושה? גם אם אני רוצה ללכת לבית חולים אחר, אני לא יכולה, אין לי הפניה, אני בין הכיסאות. ברוך השם, שליחים טובים למקום, יאלי מתקשרת, משיגה ככה, אני בטלפון, בטלפון היא משיגה לי ככה אחות, ואז אמרתי, תקשיבי, ילדה שלי לא נשמת, אני באמצע רחוב, אני לא יודעת מה לאן ללכת. אמר לי, גברת, איפה את נמצאת? אמרתי, כך, ואמרתי, אני שולחת לך אמבולנס. אני שמה את הרכב, מפנים אותנו באמבולנס לבית חולים תל השומר, ברוך השם, ושם הגענו, ושרתי ליהודים הייתה, אורה ושמחה. ראיתי סוף כל סוף, השתבח שמולד. מאמנו, בני אמנו, ברוך השם. טיפלו בה, והיא בבית חולים, ברוך השם, והשפזו אותה, שיהיה לרפואה שלה, בעזרת השם. הכל טוב, תודה לקדוש ברוך הוא. דניאל תהילה בת אהובה, בעזרת השם. נשים יקרות, מה אני רוצה להגיד לכם? אז זה לא האישוז עכשיו. מה אני רוצה להגיד לכם? שמפה אדם צריך להבין, שבתקופה ובימים האלה, אדם עובר ניקיונות לקראת חג הפסח. משה רבנו אומר לעם ישראל, תקל, הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל,
למשה, תקהל את כולם, את כל עם ישראל, כי בתקופה הזאת צריך לבנות את בית המקדש. כדי לבנות אותו, אני צריך את כולם ביחד. אני מגיעה לבית חולים, ואני רואה את כל הרופאים בדלפק, ואני ניגשת לרופאה ואני אומרת לה, אני מתחננת אלייך. הילדה שלי עם קוצר, אני מתחננת אלייך, היא כבר התחילה. אל תחכו עוד. תראו מה זה הקדוש ברוך הוא. עוברת מישהי, אומרת לי, גברת, את בסדר? אמרתי, לא, אני מתחננת אלייך. אל תיתנו לילדה שלי עוד לחכות, אני מתחננת, אני לא רוצה שיקרה משהו. תעזרו לי. היא מסתובבת אליי, אומרת לי, אני איתך. תוך שנייה, ארבע רופאים עליה, זה בודק, זה מטפל, זה. ברוך השם, עיצבו את הילדה. הכחול כבר התחיל לחזור חמצן. ואז ברוך השם היא התייצבה, ואז באה, באמת, עם ישראל צדיקים. זה בא וזה שאל, הכל בסדר, ואתם צריכים עוד משהו. וככה אתה רואה את עם ישראל, את האחדות של עם ישראל, איזה יופי. ואז מגיעה האחות, הרופאה שולחת האחות ואומרת לי, תקשיבי, צריך לתת לה זריקה כנגד אלרגיה, כי היא מתחילה להתנפח, כי הכל התערבב ביחד. היא עברה את הכל, עשינו את הכל, יש מקום? בואי, כן, יש פה מקום, בואו, ברוכות הבאות. עברה את הכל, ואז הרופאה נכנסת עם זריקה כזאת קטנה, פתאום תומות הילדה שלי התעלפה. בחיות, בכי. מה קרה? אמא, הכל רק לא זריקה. אמרתי, לא הבנתי, עכשיו לא נשמת, לא הבנתי, עכשיו את... מה? זריקה כזאת קטנה. אז האחות אומרת לי, לא, היא בסטרס, אני לא עושה לה זריקה. אמרתי, תקשיבי לי טוב, אני תופס אותה, תעזרי לה זריקה בכוח. אמרתי, לא, גברת, לא עושים בכוח. אמרתי, הייתי עושים בכוח, תני לה זריקה, מה, את שואלת אותה בכלל? פתאום הילדה בוכה, פתאום הרופאה באה, מלטפת לה את השיער, פתאום זה, כן, מלטפת לה, אמרתי, תראי זה יופי, זה פינוק. תראו כמה עם ישראל רגישים אחד לשני. הבית חולים עמוס, אבל הלב של עם ישראל מאוחד. מה זה רחמן? אין מילים. הרופאה אמרה לי, אמא, לא. לא בכוח, השם ישמור אותך. לא בכוח. אנחנו איתה. אנחנו איתה. הרופאה עומדת מהצד, בא עוד איזה רופא, בא עוד איזה אחות, ניסו לשכנע אותה, והילדה כאילו מעלים אותה לגרדום, זריקה ככה, ככה, כזאת קטנה. אמא, אמרתי, לא צריך, לא צריך. הרופאה אמרה לי, לא צריך. הביאו אינפוזיה, הכניסו באינפוזיה. והרופאה מרגיעה אותה וכולם מרגיעים אותה, ואני מרימה את הראש ואני אומרת, ריבונו של עולם, תגיד לי, זה לא לבנות לך את בית המקדש? זה לא לראות את העם ישראל איש לרעהו? זה לא להבין באמת מה זה להיות יהודי? איזה זכות, ואתה רואה את זה ברגעים האלה, שאתה באמת מחפש לראות את האחדות בעם ישראל? וזה לא משנה כרגע אם אתה דתי או לא דתי, אנחנו עם אחד, בלב אחד, נשמה אחת גדולה, אחד לעם ישראל. כולנו מאוחדים לכבוד הקדוש ברוך הוא. כאב של כל אחד זה כאב שלנו. נשים יקרות, אני רוצה להקדיש את השיעור הזה. תדעו לכם דבר אחד. אדם קם בבוקר, שאומר מודה אני לפניך, לכל אחד יש את החבילה שלו. אין בן אדם שאין לו את החבילה שלו. אבל אם האדם קם בבוקר, עומד על הרגליים שלו, נושם, אוכל, הולך, מדבר, זה השיר הכי גדול בעולם. ומתי אתה רואה את זה באמת? כשאתה חולה. כשאתה חס וחלילה, חס בשלום, סובבי אותה לצד השני. כן, אני יכולה לראות, אבל אם הרב יהיה, זה בעיה. מתי אדם רואה ברגע האמת? כשאדם מגיע חלילה, כשהוא חולה, הכל מתגמד. פתאום את לא חושבת על שום דבר. פתאום את רואה את החיים אחרת. את אומרת, ריבונו של עולם, רק תן לי להרים את הסידור להתפלל. רק תן לי שנייה לברך. רק תן לי דקה לאיזה משהו. וכשאדם בריא, הוא חושב על היום רגע, אני אכתוף עוד איזה מצווה, עוד איזה חסד, אני לא אתעצל, אני אבוא לשיעור תורה, אני אתחזק, אני אלמד. יצרה מסמא את העיניים של עם ישראל, מבלבל את עם ישראל כל כך. אומר משה רבנו לעם ישראל, אני פוקד אתכם להיות מאוחדים ביחד. לבנות את בית מקדשו של בורא עולם ביחד. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל מאוחדים. בנות, תקבלו פלאפוני בבקשה. אז השעון? יהי רצון שתתפוצץ, אמן בעזרת השם. בורא עולם רוצה את האחדות בעם ישראל. כשיש אחדות, יורד שפע של, של רפואה, של בריאות, של שמחה. כשאני יוצאת מבית חולים, אני מסתכלת, אני מרימה עיניים לבורא עולם, אני אומרת לו, אבא שבשמיים,
לפעמים שקורה לך מה שאתה חושב שזה גרוע, כשאתה יוצא משם, אתה אומר, ריבונו של עולם, יש גרוע, יש הרבה יותר גרוע. הרמתי עיניים, אמרתי, ריבונו של עולם, תודה. תודה על המתנה שנתת לי היום. תודה, זה לא מובן מאליו. אז כמה אדם צריך בימים האלה, ימים של גאולה, ימים שברוע העולם רוצה לבנות את בית מקדשו, רוצה שהשכינה תקום מעפרה. אותם כאבים שיש בעם ישראל, אותם בחיות שיש בעם ישראל, כל אחד מאיתנו יכול לעשות מעשה. כל אחד מאיתנו יכול לבנות לברוע העולם את בית מקדשו ולבנות את זה ביחד. ברוך השם, זכינו שהקדוש ברוך הוא פתח לנו מדרשת אהבת השם. זה באמת מדרשת שיש בה אהבה גדולה, איש לרעהו. מדרשה שאנחנו לומדים את התורה מתוך אהבה, מתוך חיוך. אין דבר יותר גדול מללמוד תורה, מתוך אהבה באמת, מלהבין כל מצווה, מה המשמעות שלה, ובכלל לעשות אותה מתוך חיוך כזה גדול. ברוך השם שזכינו לפתוח את זה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה. יש אחת האנשים פה, תרמה את השיעור הזה של הרב עונב שאולוב. ולמה היא תרמה את זה? ברוך השם, היה איזה מקרה במשפחה, מקרה של חולי, והחליטה לעשות מעשה. ובמעשה הזה, נשים יקרות, היא אמרה לבורא העולם, אני יודעת שיש כוח אחד שיכול להכריע את כף המאזניים לחיים טובים. זה רק כוח של תורה. אמרה לו, ריבונו של עולם, אני נודרת לך. הרב הגיע. הרב הגיע? כן, בואו נפנות בכבוד, זוזו הציד הבנות. מקבלות לקבלות. אז הרב, אנחנו ממש צריכים את השיעור תורה. לרפואה שלמה שחל יגאל בתעל ישראל. שהכל יתהפך לטובה, שהגידול שיתפשט, שהכל איננו ולא קיים. בעזרת השם, אם השם גלגל שאתה תגיע עוד פעם, שבזכות התורה שיוצאת מפיך, שהשם יאריך לעוד החיים ולא רק לכל עם ישראל. אמן ואמן. בנות יקרות, בעזר השם יתברך, בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. בנות יקרות, אני ככה שקלתי הרבה על מה לדבר היום, ואמרתי לעצמי, עם ישראל עובר תקופה מאוד מאוד קשה. מי שמכיר את הלוז של השיעורים שלי ועוקב אחרי הלוז של השיעורים שלי יכול לראות שאני כל יום נמצא בסוכת אבלים אחת לפחות. רק היום הייתי בסוכת אבלים אחת במבשרת ציון. אדם צעיר מאוד שקיבל לפני חודש וחצי את המחלה, זה נקרא משהו טורבו. התפרק ביום שבת, קברו אותו. לא. הייתי בצפת ביום ראשון. כל יום, כל יום, אתמול הייתי בראשון לציון בסוכת אבלים, כל יום אתה רואה מחזות שאני לא מאחל אותם לאף אחד. הורים קוברים ילדים, ילדים קוברים הורים בגיל צעיר. ושאני פשוט בלי משקפיים, קצת קשה לראות בלי משקפיים, אבל לשיעור נשים אני אף לא נכנס עם משקפיים. אני אשתדל ככה להגיד כמה דברים מפה, ונכנסתי קצת כזה, אני יודע, אני עוד שנייה אני אתעורר לעצמי. אז השיחה האחרונה שהייתה לי עכשיו באוטו זה אחת השיחות שפשוט גרמו לי לעשות פה עוד סיבוב בשכונה. אני פה כבר 7 דקות לפני הייתי, וזה קצת הוציא אותי מהאיזון כזה. אני אבא לילדים, ואני, אחד הדברים בחיים שלי שאני יכול להגיד לכם, אני אובססיבי לילדים שלי ברמה של עד הילדים שלי. עשיתי הרבה צעדים בחיים שלי, אפילו בימים קשים שעברתי, אבל זה היה תמיד עד הילדים שלי. ועכשיו הייתי עם הילדה שלי כל היום, ברוך השם חיתנתי את הבת. תודה רבה. מאחל לכולכם שמחה כזו.
ועכשיו בדיוק נפרדנו לשלום, ממש רגע לפני, ורגע לפני שנפרדנו לשלום היא הייתה איתי מהיום, מהצהריים, היא והחתן שלי שהוא לומד אצלי כבר 6 שנים, והשיחה האחרונה הייתה פה, אני באי לבכות, אבל לא רוצה, אני... אמרו לי אמא שלי בבטן שבדקו לה אם זה בן או בת, אמרו לה בת. יצאתי רגישה. וואלה, רגישה מדי. באמת אנשים רואים אותי בשיעור, ימח שמך. ימח שמך, אני אחרי השיעור. וואלה, אבי ביטר קטן לי, אני כמה אני בוכה. אני לא בכיין, אבל אני בוכה הרבה. ואחד הדברים שהכי קשים לי בעולם, אמרתי זה הילדים, אני מוכן בשביל הילדים שלי הכל, ולשמוע עכשיו שיחה כזאת, זה היה בשבילי קריאת ים סוף, לשמוע אמא שחיכתה לילד 8 שנים, ועד שהיא זכתה לילד, נולד לבן אחד בן 17, בן 17 וחצי, ו... אני לא יודע אם שמעתם, באשדוד ביום שישי, תלה את עצמו בחור צעיר. זה הבן שלה, והם... לשמוע את זה, זה כאב לי מאוד, ממש כאב לי. אז מחילה שנכנסתי קצת מדוכתך, אני בן אדם, אומר הרב יחיאל אייזיק מקומרנה, אומר מי שמספר לכם שאסור לחוב שקרן, מי שאומר לכם שאסור להיות מאוכזב שקרן, מי שאומר לכם ש... בוא רבי אברהם. מי שאומר לכם שאסור שכואב לך הוא שקרן. תזכרו, מותר שכואב לי. מותר להיות מאוכזב. מותר שמפריע לי. מותר שאני אגיד שקשה לי. מותר. רבי אברהם איתי 9 שנים. מלווה אותי מהרגע שאני מתעורר עד הרגע שאני קורא קריאת שמע על המיטה. אני בדיוק אומר להם, מותר להגיד שאני מאוכזב, מותר להיות מאוכזב, מותר להתאכזב, מותר להיות כואב. אבל לדעת שגם הכאב וגם האכזבה זה מת השם. שלא יספרו לכם סיפורים שזה חוסר אמונה להיות כואב. אסור להיות טמבל, צריך להיות... אם קיבלתי מכה עכשיו באצבע, אני לא צריך לרקוד שכואב לי, אני צריך להגיד כואב לי, אבל לדעת שהכאב הזה מת השם. והיום אני בא לדבר איתכם על דבר שאני מדבר אותו לעצמי, במיוחד למי של הסביבה שלי הקרובה, שזה 100-200 איש קבועים שנמצאים איתי ביום-יום, בארגון שלי, שעברו איתי ועברתי כל החיים. יהודי, אני תמיד אומר, תסתכלו על כל האדמו"רים ועל כל הצדיקים למשך כל הדורות. לא תמצאו אדמו"ר משוויץ, לא תמצאו הרבי משוויץ, לא תמצאו הקדוש מציריך. כי בשוויץ יש שוקולדים והרבה הרבה הרבה לבן וזהב. ואיפה שיש הכל טוב אין יהודים, אין צדיקים. צדיקים לא באים מאדמו"ר משוויץ, הם באים מווילנה, מאיפה שהיה שואה, איפה שהיה גטאות, איפה שהיה מסרפות, איפה שהיה אינקוויזיציה. יהודי איפה שקשה לו שם יש יהודי. אם אין שם קשה הוא לא יהודי. אני זכיתי בחיים שלי, אני בדיוק חנוכה הזה חגגנו בארגון 9 שנים של פעילות. ואני רוצה להגיד לכם שעברתי שנים מאוד קשות, אני לא מאחל אותם לאף אחד, בהרבה דברים בחיים. העוזרים שלי היו לידי בימים הכי קשים. ואני רוצה להגיד לכם, השיעור הזה הוא לא רק בשבילכם, השיעור הזה הוא גם בשבילי. כי כל חג הפסח שקרוב עלינו לטובה יבוא, זה חג שמסמל דבר אחד, אמונה בקדוש ברוך הוא. אמונה ולדעת למסור נפש על התורה הקדושה. כי מי שחי באמונה, לא משנה מה יעבור עליו, הוא לא יגיד את המשפט שאני עומד להתאבד, אני לא מתאבד, אני אתאבד. האישה הזאת עכשיו שדיברה איתי בטלפון אמרה לי, דע לך, הלוויה הבאה תהיה באותו מקום, אני מתאבדת גם. קשה לשמוע את זה. לכן אני רוצה להגיד לכם משהו ככה מהלב בהקדמה שאני מקדים לשיעור הזה פה היום איתכם, פתח תקווה. אני זוכר את הבית שהיינו בו, זה היה בית פרטי, שנכנסנו דרך הבית מהחלון לחצר. ואני ברוך השם עמדתי בפינה והשתבח שמו לעד. היו הרבה רעשים באותו שיעור. יצרה גדול, אבל איפה שיש יצרה סימן שיש טוב. ואני רוצה להגיד לכם, אתמול בלילה הבן שלי הגדול כפר עליו, הוא גם ליאורו שלי אתמול אמר לי משפט שאני תמיד
אני תמיד אומר אותו בשיעורים שלי. יש משפט, הגמרא אומרת, משפחה זרה, בעיניך אל תביט ותראה. זאת אומרת, כשאתה רואה מישהו מהצד במבט שלך, אל תשפוט אותו לפי המבט שלך. כי אדם זר זה לא אדם קרוב. אדם קרוב הוא אדם שונה מאדם זר. שהוא זר לך הוא אחד, שהוא קרוב אליך הוא שני. אתה לא יכול לדעת מי הוא עד שאתה לא תחיה איתו. אתה לא יכול לדעת מי הוא עד שאתה לא גר איתו. הרבה פעמים באו אליי, אמרו לי, אבל הוא בחור זהב. אמרתי לו, הוא בחור זהב, אבל בבית, הבן אדם הזה אכזר. יש הרבה אנשים לצערי, ואני אומר את זה בצער גדול פה הרבנית. לצערי, אנשים מרחמים בחוץ ולא מרחמים בבית. זה צער גדול מאוד שיש לי אותו, גם ממה שאני מכיר בחיים. אנשים בחוץ נחמדים, צריך להיות נחמד בבית. אנשים בחוץ מרחמים, צריך לרחם בבית. לפני שאת מרחמת על מי, לא את הרבנית בחילה, כל אחת. לפני שאת, כל אחת פה, מרחמת על מי שבחוץ, תרחמי על אחותך, על הבת שלך, על האמא שלך בבית. לא שווה להיות רחמן גדול בחוץ, אבל להיות אכזר בבית. צריך להיות רחמן קודם כל בבית. קודם כל בבית. ואם בבית אין רחמים, מה זה שווה? אני שאלתי קושיה אצל הבחורים שלי בכולל. אמרתי להם, כתוב בגמרא, זוגין הלכו. 12,000 זוגין, מחלוקת. הגמרא אומרת 12,000 זוגות, 24,000 זוגות. כמה היו שם באמת? 12,000, 24, 48,000, כמה? מה בא לכתוב בתורה? 170. הרי כתוב בתורה מספרים. למה לא כתבת 24,000? למה כתבת זוגין? להגיד לך שכל המחלה שבאו על תלמידי רבי עקיבא, כי הם היו זוגות, אבל היו בנפרד. מה שווה שאנחנו זוג, אבל פרד? מה שווה שאנחנו שותפים, אבל אויבים? מה שווה שאנחנו בעל ואישה, אבל גומרים אחד את השני את הנפש של השני עד שהוא רוצה למות? מה זה שווה שאני, חס שלום, יש לך אישה ואתה גומר לה את הנפש? מה זה שווה שיש לך בעל והוא לא רוצה להיכנס הביתה? בא לו להישאר בחוץ, למות ולא לחיות בבית. מה זה שווה? מה זה שווה זוג והם פרד? זוג ולא מפרגנים אחד לשני. מה זה שווה? זה לא שווה שום דבר. לכן הגמרא אומרת זוגין. למה אתם זוגות? בשביל מה? להרוג אחד את השני? זוג כל דבר, אחים, שותפים, בעל ואישה, צריך להיות זוג כדי לתמוך אחד בשני, לתת אחד לשני, לא להרוג אחד את השני. לכן, בהקדמה הזאת שקדמתי פה, ואני באמת אומר לכם את זה כמו לאחיות גדולות שלי, אחיות קטנות שלי, בנות שלי, אנחנו בתקופה הכי קשה של עם ישראל. בתקופה שאחד פה שונא אחד לשני, אחד פה מדבר לשון הרע לשני ואפילו לא יודע על מה הוא מדבר. אחד פה מכפיש אחד את השני ואפילו לא יודע על מה הוא מדבר. אחד פה מדבר רע על השני ואפילו לא יודע מה באמת היה. אנשים מלכלכים אחד על השני. הם אפילו לא כל כך רוע שאפילו לא בודקים, לא שואלים. ואם קרה משהו, לך תשאל, תברר, לך תעזור. אתם מלכלכים? אומרת הגמרא, שיר מזמור לבני קורח. על מה בני קורח נקברו? אפילו תינוק שלא חטא מימיו נקבר באדמה. על שהוריהם ואביהם דיברו לשון הרע. על הלשון הרע אנשים נקברים. תראו מה עם ישראל עובר. מישהו בא וחלק עליי על העניין של זוגות. אני אמרתי שמה שקורה היום, אין כבוד אחד לשני, אז גם הולכים זוגות. אמר לי, מה, איפה זוגות? הוכחתי לו. פיגוע בירושלים, זוג אחים קטנים. עוד פיגוע בירושלים, עוד זוג אחים. עוד פיגוע היה עוד זוג. עוד פיגוע עוד זוג. עכשיו בשבת שעברה, מטוס נחת נחיתה, מטוס קל נחת על הכביש, זוג בעל ואישה נשרפו למוות. כל מה שאתם רואים צרות הולכים בזוגות. למה? כי לא מכבדים פה אחד את השני. לא עושים פה כבוד אחד לשני. מלכלכים אחד את השני, מכפישים אחד את השני, על כלום. על כלום. אנשים פה מתאבדים. יש. אני קצת בורח מנושא השיעור שהכנתי. אבל הגמרא בתענית אומרת, היה בחור חיתן אירס אישה, פעם היו מארסים, היום האירוסים והקידושין זה באותו יום. פעם היו מארסים ואחרי שנה היה את החתונה. למה? היה צריך להביא נדוניה. היית נותן לה, היית עושה אירוסין, האירוסין זה כבר היה, היא כבר שלך, היא כבר אשתך, רק מה, בעוד שנה יש את הקידושין. היום עושים את זה ביחד באותו רגע בחופה. אירס מישהי, חיכה שנה, אספו נדוניה, והוא בשנה הזאת ראה מישהי, התאהב במישהי אחרת. אמר, טוב, איך אני משחרר את הקודמת?
יש הלכות בעניין הזה. איך אני משחרר את הקודמת? הלך, אמר לבית הדין, זנתה תחתי. עשתה מעשה שלא יעשה, ככה וככה עשתה לי. אמרו לו, איפה עדיך? על פי שתיים יקום דבר, איפה עדים? הלך מיד, שכר שני עדים, שילם להם המון, אמר, תעידו בפני בית הדין, זנתה תחתי. הביאו את העדים. עכשיו, אצלנו, ברוך השם, זכיתי קצת ממה ש... בהלכות דיינות, בהלכות דיינות יש הלכה שבית הדין אמור לחקור את הנושא הזה, חוקרים את זה בצורה מסוימת, כן? היום יש איש שבק נקרא קרדי, אמר שכל חקירות השבק לומדים מחזל, איך לחקור אנשים. איך חקרו העדים? הביאו את העדים האלה וחקרו אותם שני דיינים בנפרד. הוא שואל את הדיין, שואל את העד הראשון, אומר לו, תגיד לי, ספר לי מה ראית. הוא אומר לו, תראה, הייתי באיזה מקום, ראיתי ביער ככה, ואומר, ואיך נראית האישה? אז הוא אומר לה, צבע שבלונדיני וככה, והוא איך נראה, שחום כזה וזה. אמר לו, השתבר, ומה ראית? ראית, ראית, ראיתי. אתם נשים פה, אנחנו נשתדל בצניעות, ראית. השני באותו זמן שואל את השני, אומר לו, תגיד לי מה ראית? הוא אומר לו, נכנסתי לחדר שלה, בבית שלה, והיא, ואיך את הטלטלים שחורים, הוא אומר. הוא אומר, השתבר שנולד, ומה ראית? ראיתי, ראית, ראית, ראיתי, ראיתי, כן. אמר, אלה עדי שקר. עכשיו, בהלכות דיינות יש דין כזה. אדם עשה שתי עבירות, אדם עשה שתי עבירות גדולות, על פי מה דנים אותו על העבירה הגדולה ביותר. לא דנים, סתם לצורך העניין, מישהו עכשיו הלך ברחוב, נתן למישהו מכה, נתן לו סתר לו, נתן לו סתירה בפנים. ואחרי שסתר לו בפנים, נתן לו בוקס לשיניים שעבר לו שן. על פי מה דנים אותו? על הבוקס לשיניים. למה זה דין חמור יותר? אז דנים לפי הדין החמור יותר. עכשיו תראו, איזה עבירה עבר הבעל שעשה את מה שעשה פה? איזה עבירה הוא עבר? שקר. שקר, הוצאה דיבה? לשון הרע? מה עוד? הוציא שם רע? תגידו לי, תחשבו שנייה אחת איתי. שפך את דמה? רגע, אם עכשיו העדים האלה היו עדי אמת, או חד לא אמת, בסדר? היה ביניהם תיאום מוחלט. נגיד והיה ביניהם תיאום מוחלט. מה היה הדין של אותה אישה לפי הגמרא? סקילה באבנים. אישה שזנתה תחת בעלה, דינה סקילה באבנים. אבל לא נרצחה, אומרת הגמרא, ניסיון לרצח. אמרתם פה את כל התשובות, הכל היה נכון. היה פה גם, מה היה פה? היה פה הכפשה, נכון? ביזוי, נכון? יש דין בהלכה, נקרא מוציא שם רע לבת ישראל. בסדר? זה דבר שהוא יארג בל יעבור בתורה, להוציא שם רע לבת ישראל. בשפה התורנית זה מוציא שם רע לבת אולת ישראל, אבל... שם רע לבת ישראל. בא לבית הדין אותו בעל, ועל מה דנים אותו? יש ניסיון לרצח, יש הוצאת שם רע, יש עדות שקר, יש מלא דינים שהוא חייב בהם. על מה דנו אותו? על הכי גרוע. מה הכי גרוע? הוצאת דיבה. דנו אותו על הוצאת שם רע לבת ישראל, שדינך קשה מן השמיים יותר מאשר ניסיון לרצח. עדיף היית הורג אותה, ולא היית משאיר אותה עם שם רע מתהלכת כל ימי חייה. אומרת הגמרא, על שם רע מתים ילדים, כשלא חתו מעולם בעולם. מי שפעם אמרה לי בשיעור, הייתי עכשיו חזרתי מסבב הרצאות בארצות הברית, אז מי שאמרה לי, אני לא מבינה, למה הילדים צריכים לשלם על הטעות של ההורים? אמרתי לה, גם אני לא הבנתי עד שלא עברתי קצת בחיים. אבא שנכנס לבית הימורים, מפסיד את הכסף, מי נשאר בלי בית? הילדים, נכון? אמא שמחר עשתה מעשה שלא יעשה והתבזתה, מי מחר הולך עם ראש למטה על הרצפה? הילדים. זאת אומרת, גם במטאפורה, בגשמיות, כולם מבינים שעל מעשה הורים משלמים הילדים, ברוחני הרבה יותר. אז בתקופה כזאת קשה, שכולנו פה צריכים חיזוק באמונה, אני רוצה את השיעור הזה שתיקחו אותו לא רק להיום, תיקחו אותו מתנה ממני, מהרבנית, מכל מי שאחראי לשיעור הזה. קחו את השיעור הזה לכל החיים. כי השיעור הזה זה מתנה לכל מי שעובר. אנחנו עם יהודי, אנחנו עוברים. אנחנו עברנו, ולצערי, איך שזה נראה היום, אנחנו הולכים עוד לעבור. אז בשביל לעבור את זה, יש את השיעור הזה. ובשביל לעבור את זה אחרי השיעור הזה, אני רוצה שנלמד כולם ביחד למסור נפש על התורה הזאת.
למסור נפש לתורה זה לא אומר רק לנשק את הספר תורה. זה אומר להגיע לשיעורי תורה. זה אומר להתמיד בתורה. זה אומר להגיע לכל שיעור ושיעור, לחזק את עצמנו בכל הזמן, כל הזמן בשיעורים. כי בלי תורה אין לעם ישראל חיים. אתם יודעים, הרבי הקדוש מצאנז קבר מעל 1,000 בני משפחה בשואה. אישה, 11 ילדים, בני דודים, אחיינים, הורים, דודים, דודות. והוא אמר, הוא בנה פה את קהילת צ'אנצ'אנז בנתניה ואת בית חולים לניאדו. והוא אמר פלא, הוא אמר מי שעבר שואה ועבר את השואה ונשאר יהודי מאמין, זה בגדר נס גלוי על האדמה הזו. לעבור שואה, לראות יהודים נשרפים, הורים שראו כדור בראש לילד ולהישאר נאמן להשם, זה נס גלוי. ויום אחד היה נכד אחד ששאל את סבא שלו שאלה, אמר לו סבא, אמר לו מה? אמר לו, איך אתה נשארת מאמין? איך אתה עדיין מאמין בתורה בהשם? עברת שואה. תראו מה הוא ענה לו. הוא אמר לו, בני, אני אגיד לך נכד שלי, יש אמרה בחזל, לא להביט בפני רשע, שמה לא להתאמה, אסור להביט בפני רשעים, שמה זה לא ישפיע עליך. אמר לו, ויש מצווה להביט בפני צדיק. למה? יהיו עיניך רואות את מוריך, שמה הקדושה שלו, הדברי תורה שלו ישפיעו עליך. אמר לו, סבא, איך זה קשור לשאלה שאלתי? אמר לו, יום אחד בליל הסדר הוזמנתי לרב הקדוש רבי דוב יששכר מבלז, היה קודש קודשים. הוא אומר, ובליל הסדר יש מצווה, אני לא יודע כמה אתם, אני בטוח שאתם בקיאות בזה, אבל בטוח שההורים שלכם, הבעלים שלכם, או אתם עכשיו תלמדו, יש הלכה בשולחן ערוך. יש רגע בפסח בסדר שמרימים את הקערה. מרימים את הקערה, נכון? דיינו. ואז צריך לשאול ילד, מה צריך לשאול ילד? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שמכל הלילות... הבן של אותו צדיק היה ארלה, לימים נהיה רבי אהרון מבלז הקדוש. הוא הרים את הקערה. הנכד אומר לסבא, סבא, מה הסיפור הזה? הוא אומר, שמע את הסיפור, שאלת איך שרדת השואה? תשמע איך שרדתי. הוא אומר, אותו סבא, אותו צדיק הרים את הקערה, והבן לא שואל מה נשתנה. האבא יודע הצדיק שלא אפשר להגיד לו, צריך לרמוז לו. מה הוא עשה? אמר לכל החבר'ה שם, מאות אנשים, תרימו את הצלחות. ככה שהוא ישאל, מה נשתנה? מרימים צלחות, הוא לא שואל. אמר, טוב, תרימו את הסלטים. מרימים את הסלטים והילד כזה מחייך. אבא רוצה לאכול. טוב. אמר, טוב, הוא לא מבין עניין. תרימו את הסכום והמזלג והכל, תרימו. הרימו, נשאר כלום על השולחן. אומר לילד, הרלה. אמר לו, אבא. אמר לו, נו, נו. יגידו משהו? אמר להם, הוא לא מבין, תקפלו את השולחן. הילד יושב מבסוט על השולחן, אומר, גם את זה הוא לא הבין, בוא נלך לישון. אבא כזה קצת... אומר, הרלה, אתה לא רואה שינוי? רואה, אומר לו אבא. נו, נו, ואתה לא שואל שאלות? לא, אומר לו אבא. למה? אומר לו, זה לא חוצפה שבן שואל את אבא שאלות? אני אשאל את אבא שלי שאלות? מה, אבא שלי לא יודע מה הוא עושה? אם אבא שלי לקח, אם אבא שלי החסיר, אם אבא שלי הרים, אם אבא שלי שינה, אם אבא שלי הסתלק, אם אבא שלי הסתתר, אם אבא שלי לא יודע מה עשה, מה, אבא לא יודע מה הוא עושה? אבא, אתה יודע מה אתה עושה. ואם אתה עושה, כל מה שאתה עושה נכון. אומר אותו זקן, הנכד מאותו יום הבנתי, שיהודי אמיתי לא שואל את אבא שאלות. אם אבא עשה, אבא יודע מה הוא עשה. אבא יודע למה הוא עשה. הוא אומר, ומאותו היום, גם שואה שעברתי, עברתי כי הבנתי שלא משנה מה קורה, אבא יודע מה הוא עושה. את אבא לא שואלים. עם ישראל, פסח, כל הפסח, אומר רבי יחיאל עזק מקומרנה, אומר, פסח על שניים קרוי. על איזה שניים? על שפסח הקדוש ברוך הוא על דלתות ישראל, ושלא פסחו ישראל על שני הסעיפים. עם ישראל זכה לפסח, כי עם ישראל היה מוסר נפש. הרי אתם אנשים, בזכותכם נגאלנו, ובזכותכם נגאל.
על איזה תקופה זה נאמר? על תקופת יציאת מצרים, שבתקופת שהיינו בשיבוט במצרים לפני שיצאנו, מה היה שם? סגרו לנשים את המקוואות, ואנשים היו אומרות לבעליהן, עד שאיני טהורה איני שלך אני, אני רק בטהרה, בקדושה ובצניות. סגרו, פרעה, אומרת הגמרא, גזר גזרה קשה ליהודים, חיסה מקוואות בנות ישראל קודש, לקח את המים ושאב אותם ושם עליהם חולות. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא נוהג בעולם מצווה, מידה כנגד מידה. מה המכה הראשונה? דם. למה דם? שאישה לא טובלת, היא עדיין, היא אסורה. דם, היא מנודה. אומר הקדוש ברוך הוא, פרעה, אתה השארת אותם עם דם, את המים הפכת לדם, אני אהפוך את המים שלך לדם. מידה כנגד מידה. אתה תרצה לשתות מים, תצטרך ללכת ליהודים. למה עם ישראל, מהקדושה ששמר התעשר? כל כוס מים, 5,000 שקל. שתבר, אתה רוצה כוס מים, 5,000, כוס שנייה, 7,000, 500, השנייה במבצע, 50 פלוס, השני אחד פלוס איזה. עם ישראל זה מסירות נפש, בנות. אומרת הגמרא, חיי שרה, כמה היו חיי שרה? שני חיי שרה. למה? יש דבר כזה, שני סוגי חיים? כן. אומרת הגמרא, עד שלא נולד שרה יצחק, היו חיי אחד. נולד יצחק, חייה זה כבר שתיים. למה? אישה היא לא אימא, עד שהיא לא אימא היא אישה. ואישה שהפכה להיות אימא, אימא זה כבר לא אישה. זאת אומרת, שרה הייתה בת 90, זה חיים אחד. שרה הפכה להיות אימא, זה עוד 37 שנה. בן כמה היה יצחק בעקדה? 37. שמע שרה שנעקדו, פרחה נשמתה. חזר אחרי 3 שנים, היה בן 40. כמה חיי שרה? שני חיי שרה. כמה שנים? 127. שרה, אומרת הגמרא, לא הייתה מסירות נפש באימהות, כמו ששרה מסרה על קדושתה, צניותה ותארתה. מה זכתה? מי זאת הנכדה של שרה? אסתר, מה זכתה ישראל? 127 מדינות. על כל שנה של שרה שמסרת נפש, לנכדה שתחיה מדינה. למה? כל החיים, בנות ישראל היקרות, כל החיים זה מסירות נפש. כל החיים זה מסירות נפש. כל החיים זה למסור נפש. איך את יודעת למסור נפש? את באה לשיעורים של הרבנית. את באה לשיעור ועוד שיעור ועוד שיעור. היום תדעו לכם. תדעו לכם, אני אומר לכם משפט שהוא קשה. זה אמר לי אחד הצדיקים שבדור שאני... הוא זקן בא בימים, ואני לא זז ממנו, אפילו בצעדים שהיה לי קשה לעשות אותם בחיים, לא עשיתי, אם הוא לא אמר לי מה לעשות. אני מתבטא לחכמים, במיוחד לחכם כזה. אבל איך הוא אמר לי? אמר לי רבי רונן, יבני, אמר לי בן שלי, תקשיב. בדור הזה, לשמוע תורה מאדם ראוי וצדיק, זה זכות אבות גדולה. לצערי אומר, צריך להתפלל, רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן אומר, צריך להתפלל תפילות גדולות שיזכה, יזכה, יזכה לשמוע וללמוד מרבי שהוא ראש בני ישראל ולא חס ושלום. משהו אחר. כמה צריך זכות וצריך לבוא לשיעורי תורה שלא חייב שזה יהיה נחמד וטוב, אבל חייב שזה ירפא אותך. שחולה בא לרופא, הוא לא אמור לצאת עם משחת אלוברה או משחה של עיסוי בגב. הוא אמור לצאת עם משהו שאולי יחב לו, משהו שישרוף לו, משהו שיחתוך בו, אבל שזה ישנה. אדם שבא עם כאבי לב לרופא, אם הוא יעשה לו מסאז' בלב, זה לא יעזור. אולי לאותו רגע זנאים, אחרי זה הוא ימות. מה צריך? לחתוך לו. לעשות לו ניתוח לב פתוח. יש לך שבר, צריך להחזיר את זה, זה כואב. אם יעשו לך אלוברה, זה נעים, זה לא יעזור. אדם צריך לבוא להישבר, אדם צריך לבוא להיחתך בשיעור, אדם צריך לבוא לסבול. כן, השיעור תורה זה אבלות. ככה אומר שלמה המלך בקהלת. מה כתוב? טוב ללכת אל בית האבל, מאל בית משתה. איפה זה מקום אבלים? מה זה מקום אבלים? תביאו לשמיים. מה זה מקום של אבלות? אזכרה, שיבה, בית העלמין, הלוויה ובית כנסת. כך אומר מדרש קהלת. בית כנסת זה מקום אבלות. כן. למה? שכולנו יושבים שם. שאת בתור עכשיו, ככה, אישה באה לפה לשיעור תורה הזה. השיעור תורה צריך להביא אותך למצב של אבלות. לאיזה אבלות? לצער. מה זה אבלות? אבלות זה צער. למה צער? כדי שמפה תדעי איפה אני חסרה. הרי כל שיעור תורה זה עניין, למה יש תורה? תורה זה השלמה.
תורה זה להשלים לך את מה שחסר בך, זה להאיר בך את מה שקבוי בך, להראות לך את הדרך שתהית בה. אם אחרי השיעור יצאת כמו שנכנסת, אז יצאת מפה עם הלוברה. את אמורה לצאת מפה איזה שבר, איזשהו, וואי, אני חייבת להשתנות, וואי, אני חייבת לשנות. אתמול הייתי בחתונה של צדקת מראשון לציון, יתומה מאבא, אודליה בתל צדיקה, זה... איזה סיפור זה, זה לא לעכשיו, איזה סיפור זה, זה נס גלוי הילדה הזאת. וזה היה בנס ציונה, ו... אתמול זה היה, רבי אברהם היה איתי, אתמול זה... התרגשות גדולה לראות בת ישראל ככה, השתבח שמו לעד תחת החופה שלה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. אני אומר את זה חס שלום בזהירות רבה. אבל בת ישראל שמגיעה לשיעור תורה, זכתה. קודם כל בזה שהיא לא נמצאת בחוץ. שתיים, שהיא לא מתבלבלת מה שקורה בטלוויזיה בתוך החדר או עם הטלפון שלה ביד. יש לה שעה של קדושה, של תארה, של צניות. יש לה שעה של לשמוע ולראות טוב. יש לה סור מרע. ובשעה הזאת כמה דברים אפשר לקבל על עצמנו. אז אתמול באה לי איזה צדקת אחת, אומרת לי, רב, אפשר להגיד לך מילה? אמרתי לה, כן. אומרת, אתה לא יודע איזה תהפוכות אני עושה עם התלמידות והחברות שלי? עם הסרטון שפרסמת של לא לצלם אוכל ולעלות לסטטוסים. אמרתי לה, שימחת את לבבי. יש אנשים שמצלמים אוכל הרבנית ומעלים בסטטוס או בפייסבוק או באיזה קיר או באיזה משהו בסטורי. עכשיו, זה אסור לעשות. הייתה באיזה... הם הולכות למסעדה, אין בעיה לצלם. לא, רבותיי, נשים, אין בעיה לצלם את האוכל. אין בעיה לצלם את האוכל בשביל לעצמך או לא משנה, אין בעיה. אבל לצלם את האוכל ולהעלות אותו למקומות זרים... לא, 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 הרבנית. הרבנית, לא, לא, לא. הרבנית, היום אנשים הולכים למסעדה, או שעושים איזה משהו בבית, וזה כל כך יפה, אז מה היא עושה? היא מצלמת, והיא מעלה ואומרת, וואו, איזה טעם, גן עדן, למות. למות ובינתיים הרגע את כולם. עכשיו, אני פרסמתי בסטטוס, במסר היומי שלי, שהיום לצערי אנשים הולכים למסעדה כדי לצלם את האוכל שאנשים יאכלו את הלב ולא בשביל לאכול. ושתדעו לכם, זה עבירה גדולה מן התורה, לצלם אוכל ולעלות לסטטוס. למה? כי יכול להיות שיש אישה בבית שאין לה את זה, אין לה את האפשרות הזאת. אני יושב עם אנשים שאומרת לי, בעלי לא לקח אותי הרבה זמן למסעדה. אמרתי, יש לו אפשרות? האמת לא, אבל תראה את חברה שלי, כל שבוע מעלה סטטוס מקום אחר. והיא מתקנה בזה. הרב יצחק זילברשטיין, שאני והוא ממש קרובים, אמר לי שהרבה הרבה מתפרקים בתים על הדברים האלה שאנשים גורמים לשניים לקנה. הייתי באיזה מקום, איזה מקום גנת חייבת להיות, איך אני אגיע? אין לי שכירות לשלם. והיא הייתה עכשיו באיזה נפל, באיזה מפל, באיזה מפל שהפיל אחרים. למה? היית בטיול, באהבה, למה לא? אני גם הולך, ברוך השם, גם אני יוצא, ואני לא מוציא לאנשים את העיניים בזה שאני יוצא. כמה צריך לחשוב בזמן שאתם, יש לכם, יש אחרים שאין להם. זה לא קשור לשיעור, כן? אבל רק בימים האחרונים, אני נתקל בסיטואציות של 9 נפשות, 8 נפשות, 12 נפשות ילדים, שהאימא מתחננת לקצת עזרה כי אין להם מה לאכול. אין לה איך לשלוח את הילדים לבית ספר, אין להם פרוסה. שתבין, אני כבר, הספר של האימא בלי עין, הספר האימא והבן, אני כבר לא מוכר אותו בשיעורים שלי. אני לא מוכר אותו. אני כבר אומר לאנשים, הספר שווה 59, 69, אני כבר לא מוכר את הספר. כל מי שיכול, שיקח את הספר מתנה, רק שישים 50 שקל לנזקקים בצד שניתן לאנשים. אני כבר לא מוכר את הספר, אני כבר לא רוצה להרוויח, גם ככה זה בשביל 7, 8, 9 שקל. אין צורך. יש אנשים אין להם מה לאכול. יש אנשים אין להם איך להתקיים. אנשים הולכים, יוצאים, אין בעיה שאתה יוצא לנפש, אין בעיה. אבל תחשוב, בזמן הזה שאתה יוצא לאיזה מקום, יש אנשים שאין להם מה לאכול בבית. יש אנשים שבפסח הזה, אני אומר לכם, אתם יודעים למה שבת הגדול נקרא שבת הגדול? כי זה שבת שאנחנו עושים בה קמחא דפסחא. וקמחא דפסחא זה חסד עם עניים. וחסד עם עניים זה שבת הכי גדולה. אין יותר גדולה מזה. אין יותר גדול אצל השם מזה. כמה, אתם יודעים, אני
אני אמרתי בשיעורים שלי, השתבח שם מולד, אם לא רבי אברהם, שמדי פעם קונה לי קצת חולצות ואני כועס עליו. אני שנים על גבי שנים לא קונה לעצמי בגדים. אז הילדים אומרים לי, אבל אבא, אתה קונה לנו, תמיד אומר להם כן. אומר להם, תראו, אני שמח במה שיש לי. אני אדם מאוד מסתפק. אני מסתפק. יש אנשים שלא מסתפקים. מי שלא מסתפק, דו לכם. אדם לא מסופק זה אדם מסכן. אדם לא מסופק זה אדם מסכן. למה? אדם מסופק, יש לו, אין לו? מרגיש תמיד יש לו. אדם לא מסופק, יש לו, אין לו? תמיד מרגיש שאין לו. לא מסופק, כל מה שיהיה לו, מרגיש שאין לו. מסופק, לא משנה מה יש לו ואין לו, מרגיש שיש לו. סיפוק בחיים זה דבר שצריך לעבוד עליו. אדם לא מסופק זה אדם מסכן. אני מכיר אנשים כאלה, החריבו בתים מחוסר סיפוק. שום דבר לא מספיק להם. כל מה שלא תיתן להם, לא מספיק להם. כל מה שלא תעשה להם, לא מספיק להם. לא מספיק להם זה להחריב בית. לא משנה, גבר, אישה, לא משנה. אז גם לעניין הזה, אתם צלמות האוכל, אל תעלו את זה למקומות. יש אנשים שאין להם. יש ילדים מסכנים. אתם יודעים, לפני חודש הייתי בחופה של עדן בן לולו, הבת של רויטל בן לולו. אישה שלפני 7 שנים נפטרה מהמחלה הארורה, לא עלינו. והייתי בחופה, בדיוק חילקנו את הספרים ואספנו מזה איזה 2,000 שקל, שמנו להם במעטפה ברוך השם. ואני לא אשכח את הרגע הזה שהיא נכנסה לחופה בלי אמא. זה היה בנתניה באולמי סילבר או משהו. והיא נכנסה לחופה עם הראש ככה למטה, עם עיניים דומות. אמא לא מלווה אותה. וזה רגע קשה לראות את זה. זה רגע מאוד קשה לראות ילד שנכנס בלי אחד מהורים לחופה. ואני אומר לכם, זה רגע שאני עובר דברים קשים עם עם ישראל. דברים מאוד קשים. ולצערי אני אומר לכם, זה בדיוק מה שהתחלתי להגיד לכם, שאתמול הבן שלי אמר לי, אבא, אבא מגן עלינו מפני כולם. אבל ממך אנחנו לא צריכים הגנה. זה היה המחמאה הכי גדולה שקיבלתי. ממך לא צריך הגנה, אבל מפני כולם אתה מגן עלינו. יש הורים לצערי, שהם יש להם ילדים, והילדים שלהם יתומים. כי הם לא שם להיות בשבילהם כהורים. זה לא, אבא ואמא, זה לא רק להביא אותם. אבא ואמא זה לתת להם חום, אהבה, תשומת לב, יחס, הגנה, מגננה. זה להיות הורה. כמה צריך למסור נפש על הדברים האלה? איפה לומדים את כל זה? שיעורי תורה. שבאים מתמידים. לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. יש בתורה הזאת מלא לקחים. יש עכשיו איזה אסון במירון, מה ישר שולחים? צוות הפקת לקחים. למה? ללמוד שפעם הבא זה לא יקרה. כל התורה זה ללמד לך שפעם הבא זה לא יקרה. איך אמר האדמור מוויז'ניץ? אמר, דווקא לאלה שנכשלו בחיים מהם אני לומד. איך לא להיחשל? כל החיים זה בית ספר. אבל הבית ספר הכי גדול זה למסור נפש. מי שמוסר נפש לא מפסיד. מי שחי באמונה לא מפסיד. כי אדם שחי באמונה, שתדעו לכם, אדם שלא חי באמונה, יכול שיהיה לו ארמון. ארמון, מה זה ארמון? על שטח של דונמים כפויים. אבל שבא השמש בקיץ, האגם הזה מפשיר, והארמון הזה נופל. אמונה, זה אולי יש לך בית קטן, אבל על רצפה יצוקה חזקה. כל שמש, כל מה שלא יגיע, אתה נשאר איתן. יש לך יסודות. חוסר אמונה? אולי יש לך הכל. בית ענק. הכל מהכל. מעמד, לא יודע מה. אבל חוסר אמונה זה יש לך בית ענק על אגם של לקפו. יום אחד הוא יופשר. כל הארמון שלך ייפול. עם יהודי זה עם שלומד מסירות נפש. למסור נפש על התורה, על הילדים, על היהדות, על הקדושה. אתם יודעים, אפרופו, לא להסתכל על פני רשע. דוד בן גוריון בשנת 52, שם רשעים מרכב. הוא רצה להיפגש עם הקודש קודשים מבריסק. אמר הקודש קודשים מבריסק, אסור להסתכל בפני רשע. אין סיכוי שאני אראה אותו. אין סיכוי. אז מי היה? היה חזון איש. חזון איש אמר, אני מוכן להיפגש איתו, בתנאי שאני נפגש אותו בלי משקפיים. ושדוד בן גוריון בא ואמר לו, אתה יודע למה נפגשנו?
הוא אמר לו, אני מעריך שכן. לא יקרה. יקרה, יקרה, אמר לו. אנחנו נגייס את כל בנות ישראל לצהל. על גופתי, הוא אמר, לא יקרה. לא אתן לך שתעשה את זה. בנות ישראל זה קודש קודשים. אמר, כן, אבל אני, יש לי סיבה טובה לגייס אותם לצבא. בפרוטוקולים של הציונות, אני פשוט פה מוקלט, אבל בפרוטוקולים שלהם, הוא אמר לבן, למי שירת את הפרוטוקולים, הוא אמר בפנים, לא ראוי שחיילי צבא הגנה לישראל יילחמו ולא ניתן להם צ'ופרים בלילה. הרשע הארור הזה. בפרוטוקולים הוא אמר, מה, לא ניתן להם צ'ופרים בלילה? אז מי שאמר לו מה שאמר לו, זה אמר לו, חייל טוב זה חייל שבלילה הוא ישן טוב. תרתי משמע. ואז הוא נתן דוגמה שכל החיילים בגרמניה, איך הצליחו לעשות שואה? החילו והסביעו את אהבתם. כל הסרטים של השואה, תראו את חיילי גרמניה, האס-אס, הנאצים, במה מילאו את אהבתם, בשביל שבבוקר המשיכו לעשות את מה שהוא ציווה, הביאו להם אלכוהול, נשים, מילאו את אהבתם, וכך הוא נשאר. מה אמר בן גוריון? בוא נגייס את הבנות של האלף חיילים, יהיה, יהיה להם קצת חיילות, שלא יהיה להם... אמר לו החזון איש, לא יקרה. זה היה בשנת 52. חזון איש היה בן 72. אמר לו, אני אנצח אותך. אמר לו, חזון איש לעולם לא. אמר לו, אני אוכיח לך שכן. אמר לו, תוכיח. אמר לו, בבקשה. יש לי ביד אקדח, סכין, חרב, רובה, טנקים ומטוסים. אני מנצח אותך. אני יכול להרוג אותך. אמר לו, חזון איש נכון. אבל אתה לא תחזק ממני. אמר לו, במה יש לך אתה כוח? אמר לו, שאתה מוכן להרוג. אני מוכן למות. אני אמות על התורה שלי. אתה תהרוג את התורה, אני אמות עליה. אמר לו, מה זה אומר? אמר לו, שאני פוסק להלכה, יארג בל יעבור. אם יגייסו בנות לצהל, עדיף שימותו, יתאבדו ולא יתגייסו. יצא בן גוריון והלך. הרב פרנק היה ראש מועצת תלמידי כל הגדולים. אמר, אם יגייסו בנות ישראל קודש לצבא הגנה לישראל, אני פוסק מכל היהדות בארץ לעזוב את הארץ, וכל אלה שרוצים לעלות שלא יעלו לכאן עד שלא ייגמר הפסק הזה. בסוף בן גוריון פסק שמי שרוצה תתגייס ומי שלא, לא. מנחם בגין עליו השלום היה אוהב ישראל. מנחם בגין הביא חוק בכנסת שבת שתגיד בלשכת הגיוס, או אפילו ללכת במכתב שתצהיר, אני דתייה שומרת מצוות, לא מגייסים אותה. מנחם בגין עליו השלום. ביטל את הצו של בן גוריון הרשע. בן גוריון, כאילו מי שרוצה לדעת קצת יקרא עליו, בן גוריון טען שלעמוד על הראש, זה מה שצריך כל יהודי לעשות. שאלו אותו למה? הוא אומר, אני רוצה ללמד את היהודים להיות הפוך מהיהודי. היה כל בוקר נעמד על הראש. אמר להם, יהודי עומד על רגליים, יהודי נוצא למד להיות הפוך, שיעמוד על הראש. כמה מסירות נפש, כמה מסירות, אתמול דרשתי ברחובות מול 300-400 אנשים, על מה זה להיות אישה ולהיות אימא. ב-45 דקות יש את חייל, בלי לפגוע, אני לא חס שלום לפגוע. אתם יודעים, יש איזה רבנית קדושה שאני ככה מתפלל עם בעלה מבוגר בבית כנסת, אז היא אמרה לי, דע לך, כל הזמן שאתה רואה שנשים נפגעות עם מה שאתה אומר, תגיד להם, לא דיברתי עלייך, דיברתי על על הקלה שלך שנשואה לבן שלך. ככה הם יירגעו. כשאתה אומר לעצמך, לא לענות, לא זה, לא זה, אל תעני לו, והיא נפגעת, תגידי, לא דיברתי עלייך. דיברתי על הבן שלך, שאשתו לא תענה. אה, זה בסדר. אתה צודק שלא תענה לו. אבל את מותר לה, אשתו בעכשיו מולד. אתה אומר לשם, די, סתמו את הפה. אל תענו, זה מפרק בתים. די להתלונן. מה, מי אתה שתגיד? לא דיברתי עלייך, דיברתי עליך על הקלה שלך. מסכן הבן שלך בא בוכה לי, עונה לו, כן, אתה צודק, היא לא מפסיקה לענות, לא. שזה קשור לבן שלה, עד הבן שלי, השתבח שמולד. לכן, קהל קדוש, פתח תקווה, בנות, אחיות יקרות, למסור נפש, לא יוצא מזרע. סירות, נפש, 127 שנה, זה משווה 127 מדינות. אני חייב לספר לכם משהו.
לא יודע אם שמעתם עליה. אספר לכם. אפרופו שואה, פסח, במלחמת העולם השנייה, הגרמנים כבשו את צרפת. אתם יודעים, צרפת, ז'ו, פו, ז'ה. ז'ווה ופו, דוז פועה. בקיצור, אני בלי משקפיים, ליאן, נכון? לא, אני בלי משקפיים. אני עדיין רואה טוב. ליאן צדיקה, ליאן צדיקה. ליאן צדיקה, השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד. הייתה אצלה דרשה בבית, בזמן הקורונה, אני חושב זה היה, שדיברנו על, על זוגיות ועל השתבח שמו לעד. ממש באותה שנה זכתה להינשא, והיום השתבח שמו לעד, צדיקה ליאן. כבשו בשישה שבועות את צרפת הגרמנים. עכשיו, לגרמנים היה חוק. לא יודע אם אתם מכירים את החוק הגרמני. החוק הגרמני זה חוק, זכות חיות. יש לך זכות לחיות, באיזה תנאי? תעבוד. כמו הוא פה הגרמני אצלנו. אם לא עובדים, פרשיטים למריצה ולפח השפה. כן, כן, נאצים רק בלי השם של נאצים. אס אס רק בלי האס. כן. אמרתי, יש הלכה בשולחן ערוך, שאדם יושב שבעה, אז הוא צריך לשבת על הקרקע. למה? החי יושב, החי מעליה והמת מתחתה. איך אדם מראה סימן אבלות? יושב קרוב למת שלו. ומה עוד סימן אבלות? קריאה של החולצה. למה הקריאה? נקרא ממני משהו, מהלב נלקח ממני משהו. ודבר שני, כמו שהנפטר לא יחזור, ככה גם החולצה אחרי השבעה לא מחזירים אותה לגוף. כן, יש ספר שנקרא מוסר על ההלכה. אמרתי, יש עוד דבר שבבית אבלות אנחנו נוהגים לעשות, להביא דרשנים. כי מה מעלה את הנשמה? תורה, מצוות ומעשים טובים. אמרתי, בהלוויה שלו, בטח יבוא איזה דרשן ויגיד, רבותיי, מי שרוצה לעשות לעילוי נשמת, יניע אותו בשבת. זה חרוז יפה, לעילוי נשמתו בעזרת השם, שזה יניעו רכבים בשבת לעילוי נשמת. אז היה חוק זכות, זכות חיים, מה הזכות? לעבוד! מי שלא עובד, הרי אתם יודעים מה זה גטו. גטו זה היה לפרזיטים, לאלה שלא רוצים לעבוד. מי שרוצה לעבוד, יעבוד, מי שלא עובד, לגטו. ומי שרוצה מהגטו לצאת לעבוד, יוצא לעבוד. נשות ישראל אף פעם לא יצאו לעבוד, כל כעבודה בת מלך פן אימא. אז אמרו, טוב, ומה נעבוד אם כבר חייב לעבוד ולחיות? איפה יש עבודה של רק נשים? מתפרה? מפעלים של תפירה? של בדים? טוב, כל הנשים נכנסו לאיזה מפעל צרפתי, והם אחד נכנס הקנצלר הגרמני ואומר לבעל הבית הצרפתי, שטרן, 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 ירק לו בפנים, בקיצור עם כל הצחצח. הוא אמר לו, שבת צחת, שטרן, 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 שטרן. הוא אומר לו, יו, וו, פה, שווה, פה, וו, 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 וו. נכנס, אמר להם ככה, וזה, הוא התחיל לצחוק להם, שבת, גם שבת לעבוד. מי שלא עובד את שבת, שתבוא לגטו. כל בנות ישראל ככה, בלבדיל, לבדיל, אלפים של בנות, אם לא נעבוד לגטו, עדיף שנעבוד, פיקוח נפש דוחה, שבת. האם הייתה שם אישה אחת שאמרה, אני לא מוכנה לעבוד, או שלא הייתה כזאת, או שהיו כמה? היו כמה, כמה היו? הרוב לדעתך. זה לדעתך, יופי. הייתה אחת, מכירה את זה? מי זאת הייתה? תמר קורנפלד. למה אני זוכר את שמה? תכף תבינו למה אני זוכר את שמה. והיא אמרה, עד שבת, לא נוגעים בשבת, יצא. בא לה הדוז פועה הזה לבית, אמר לה, תשמעי, אם לא תבואי לעבוד בשבת, את הולכת לגטו, יארגו אותך. מה? גולף, פולצפגן, כחולה. בנות למעלה, פולצפגן כחולה, גולף? לא. אולי לקחה את של אבא שלה ולא תמה הדגל? או שסתם נפלו לחרדים כמו תמיד, יאללה. אנחנו תמיד אשמים, יאללה. לא, כן, השתבח שמו לעד, מה זה מצוקה? גם אני נפלתי למצוקה הזאת. אפרופו, צחוקים, צחוקים. איזה... הרבה סיימת את הסיפור. כן, כן, תכף, תכף. נצנן את האווירה רגע. אפרופו, איזה...
אתם יודעים, הגמרא בסוטה כותבת, קלה תקום בחמותה, ובן על אביו, בת על אמה. קלה וחמה לא מסתדרות. יש לזה סוד בקבלה, אני כבר רואה פה פרצופים ככה, בלי משקפיים אפילו, של כאילו, וואי, אל תספר לי על זה, תעשה לי טובה. אני בקיאה בזה מאוד, אני יכולה לכתוב ספר שלהם על זה, די. בקיצור, אמרו, טוב, יום אחד היה יצא של איזה רב, סולי רשבי, פללו שם על שיהיה לכם שלום ביניכם. ואז הרבנית אמרה, טוב, אני מכירה פה את הנפשות הפועלות, נעשה שתי אוטובוסים, אוטובוס קלות, אוטובוס חמות. שלא יהיה סכסוך בדרך. נסעו לרשבי, בעליות לרשבי יש גם מורדות. אז באחד המורדות, האוטובוס של החמות נפל. הידרדר ופתאום, פוף, התפוצץ האוטובוס. הקלות ירדו ושומעות מלמטה, שמע ישראל, תתה, אבא, והם ככה שומעות בקצת שלהם. פתאום שקט דממה, הצל על הבמה. כלום, אין רעש, רק רעש של גיצים. פתאום הם התחילו, מסתכלות אחת לשנייה. יש. והתחילו, פולקסווגן אפורה. הצבע השתנה. רבותיי, פולקסווגן גולף אפורה, מזכירה כחולה. אפור. רבותיי, אני אקל עליכם, פולקסווגן. כן, יצר. טוב, טוב. מה, כל הקלות, מה זה שמחות, התחילו, מה זה שירים, ימים על ידם, וכולם, וזה, אשרינו, אשרי, וכולם, מה זה רשבי? זכות רשבי! טוב, פתאום קולטים מהחלון, מלמטה באוטובוס, מי שיושבת מאחורה בוכה, מה זה בוכה? אמרו, וואי וואי, מסכנה, הלכו, תגידי. הכל בסדר? בוכה 10 דקות, מה, בטח איזה חמה הייתה לה, וזאת זכתה, והיא פתחה את הפעם, ראה איזה חמה היה לי. אז למה את בוכה? אמרת חמתי, פספסה את האוטובוס. בקיצור, יום שישי מגיע, מגיע אליה הביתה, אומר לה, אם את לא תבואי מחר, ירגו אותך. היא אומרת שירגו אותי, אני מוכנה למות על קדושת שלך. את יודעת, מוצא שבת זה לא יהיה אני, זה יהיה אס-אס. את לא באה מחר? אני לא באה מחר. את היחידה, אני היחידה. תראי, אני לא... אומר לה, אני לא, בצרפת, אומר לה, אני לא יהודי. אבל אני אומר לך שאת שלמי על זה ביוקר. אמרה, אני אשאל לו. הוא יחליט עליי. יום שבת הגיע לעבודה או לא? תמר קורנפלד לא הגיע. מוצא שבת, דפיקות בדלת. מי נמצא? אומר לה, אני חייב להגיד לך משהו. אותי לימד נפוליון... הוא אמר שאם יש עם שנאמן לעם שלו, לתורה שלו, זה עם שאל תתעסק איתו. הוא אומר, לכן לא התעסקתי עם היהודים. הם כל כך נאמנים שאם הייתי מתעסק איתם, הייתי מפסיד. אל תתעסק איתם. אני חייב להגיד לך משהו, תחזרי מחר לעבוד, בלי שבת, את היחידה. אני איתך לא מתעסק, ואני חייב להגיד לך משהו. אני בטוח שאלוהים שלך ישלם לך שכר גדול על זה שאת נלחמת עליו. איך הוא שילם לה? לימים היא נהייתה אשת הרב שטיינמן. תמר שטיינמן. בסירות נפש, אין מפסידים. כמה צריך למסור נפש על התורה, בנות ישראל היקרות. כמה צריך למסור נפש על התורה הזו. כמה שיותר לבוא לשיעורים, להתמיד, להביא רבנים, לבוא לרבנית, להיות עם הרבנית, לעזור לרבנית, לבוא לשיעורי תורה, לחזק את הערבים, לחזק את השיעורים, לחזק. כל פעם שאתה בא, אתה לומד עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו. אנשים עברו דברים, אני מספר את זה כל פעם מחדש ואני מות בלב ובעיניים. אני לא יודע אם אתם יודעות. כן, לסיום. אבל בשנת 1828, למניין הגויים, למניין בן גוריון, הוא לא יכול לתבוע אותי, למניינו היה גזרת הקנטוניסטים. שמעתם על זה פעם? יש סרטים של גזרת הקנטוניסטים. מה הייתה הגזרה, אתם יודעות? שכל ילד בין 8 עד 10 יהודים מגייסים אותו לצבא הרוסי.
ושם בצבא הרוסי עושים לו אמרה. איזה אמרה? מלמדים אותו רק כנסייה, פעם בשבוע, הללויה, לעשות אותו גוי לכל דבר, ואז בגיל 18 להוציא אותו למלחמות של הרוסים, ואז להשכיח לו את הדת, ובגיל 40-30 הוא כבר, זהו, סעיר לעזאזל, נגמר הסיפור שלו. ובאותה עיירה, ברוסיה, הייתה אישה הכרה, שהרופא הרוסי אמר לה, תי, את לא, אין, נית, לא יהיה לך פעם ילדים. והיא זכתה אחרי 15 שנה להוליד ילד יחיד. והילד הזה איפה למד? בית ספר יהודי, איך מחזירים לקדוש ברוך הוא? לא שולחים לבית ספר שמלמדים שם השם ירחם שאבא ואבא שווה משפחה. מלמדים שאבא ואמא שווה אלוקים. היום בבתי ספר זה כבר השתבח שם הולעת, זה כבר... המורה, יש עכשיו פרסומת של משרד החינוך, שמורה מלמד את החניכים, את הילדים שלו, את התלמידים שלו, הוא אומר להם, אני חי עם בחור, ואני רוצה להגיד לכם שזה מדהים, ילד בגיל 7, בבית ספר חולני, סליחה, חילוני, שומע כמה שחולי זה היום בריא. בואי נה, בעוד 30 שנה להגיד שיש לי אישה, זה יהיה לא נורמלי. זה לא נורמלי. היום כבר עושים ארונות בלי דלתות. הכל השתבח שמו לעד, פתוח לרווחה. היום הדבר, הטרנד הכי גדול נהיה זה, אני לא צוחק אתכם, תצחקו, אבל מי שיש לילד בבית ספר חילוני, שלא תהיה מופתעת שמחר יוצא לילד עם דגלים מסוימים, ולא של אשף. כי הם ביחד באותו מצדים, הדגלים, בהפגנות. אתה רואה, גם את הדגל שלהם, גם של אשף, רק לא את חבד לא תראה שם, משתבח שם הולד. למה חבד זה מוקצה? יום אחד, באים לבית ספר של הילד, חטפו 5 יהודים. עכשיו, איך היו באים הקנטוניסטים? הם היו באים 3 קרקרות. קרקרה אחת שמים את הילד, כי יודעים שההורים ירדפו אחרי קרקרה. קרקרה שנייה זה גיבוי אחרי להסתיר, וקרקרה שלישית זה לזרוק את הילד לצד השני. מכירים את אלה שבתחנה המרכזית עושים ככה עם הכוסות ואיפה הכדור? פעם אחד איזה נרקומן עבד עליי ככה, 100 שקל, אמרתי לו לבריאות. שיחק איתי שעה, עכשיו, הראה לי פה הכדור, פה, אמרתי לו פה, בסוף אמר לו זה שם. הם עשו ככה. חטפו 5 ילדים, הרב של הבית ספר רדף אחרי 5 ילדים. עכשיו הם זורקים את הילדים לקרקרה השנייה. לצער גדול, לצערנו, הילד החמישי שנזרק זה היה הבן שלה. הוא נזרק לקרקרה השנייה, ובאותו רגע הרב מעיד שהקרקרה דרכה על סלע, עשתה כזה וינץ' למעלה, והילד שנזרק נפל בין הדופן החיצונית לרצפה, והקרקרה מאחורה דרכה לו על הראש. הרגה ילד אחרי 15 שנה שהביא אותו. ילד בן 10 דרכה גמרה אותו. הגיע לבית ספר בוכה, אמרו לו, מה עושים? מה עושים? איך מודיעים לאישה הזאת? צדקת. אמר, לך לרב העיר, הוא חבר טוב עם המשפחה, לך לרב העיר, תדבר איתו, תתייעץ איתו. באו לרב העיר, מה עושים? אמר, אני אלך לדבר עם האמא. מסכן, שעתיים יצא להתבודד ביער, אמר אבא שבשמיים זקני להגיד לה את זה, שתקבל את זה, איך אני אגיד לה? בא הרב, יבואו, שלום עליכם הרב, שלום עליכם הרבנית, שלום עליכם הרב, מה זכינו הרב, בא לי לו בבית, מה זכינו? אומר לה, אני חייב לדבר איתך, כן כן הרב, מה קרה רבנו? את יודעת, יש גזרה קשה לעם היהודי. כן, כן, השם ירחם, אני מפלט על זה יום ולילה. על הגזרת הקנטוניסטים, כן, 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 הרב. את יודעת שלוקחים ילדים בגיל 8-10. אני יודעת, השם ירחם, השם ירחם, הרב. השם ירחם. אמר לה, את יודעת שהיום בבוקר הם פרצו לבית ספר שלנו. לא, לא נכון, לא נכון, מה? גם הבן שלי שם? כן. מה, חטפו אותו? כן. התחילה לבכות, לא יכולה לאמן, בוכה. פתאום אחרי 3 דקות בכי אמרת לו, אבל לקחו אותו בתור, כן, עכשיו הוא יהיה גוי, הוא יהיה לכם גויות, בשביל זה הקדוש ברוך הוא אומר, בוכה, אומרת, אני לא רוצה, מסתכל ככה והיא בוכה, אומרת, אני לא רוצה אותו גוי, אני עוד יודעת שהוא יהיה גוי, שימות אם הוא יהיה שם שימות. אמר לצדיקה, הבן שלך מת. הוא מת, כן. טוב, ברוך השם, ברוך השם. ברוך השם. מי מספר את זה? הרב אליהו לופיאן, הרב של כפר חסידים. הוא אומר, הגיעו להלוויה, ראו אותה, בוכה מכאב, אבל שמחה שלא יצא גוי. תראה מה זה, מסירות נפש על היהדות.
ואז אמר הרב שם, אמר את הפסוק הבא בתהילים פי ח' פסוק י' ב' היסופר בקבר חסדך אמונתך באבדון. תראה לי עם שיכול לבוא לקבר ולהגיד בקבר אבא זה חסד גדול, ועם כל האבדה אני מאמין בך יותר, אני אוהב אותך, זה רק העם היהודי. חפץ חיים, 30 שנה כתב את המשנה ברורה. הלך להביא כסף למשנה ברורה. שהוא מביא את הכסף, השיג את הכסף, הוא נוחת ברדין עם הרכבת. הוא רואה את כל העיירה, יוצאים מישהי מהלוויה. אמר להם, הלוויה של מי? אמרו לו, לימדנו רבנו שאסור לבשר בשורה רעה. אסור לבשר בשורה רעה. יש לי בחור, גר בבאר שבע. הוא קצין בכיר בצהל. לצערי, העבודה שלו אולי מביאה הרבה כסף, כי יש לו שכר שנקרא תוספת צער, משהו כזה. הוא, העבודה שלו זה לבשר להורים שהילד נפל בקרב. הוא אומר לי, אני לא מאחל לך לראות פרצופים של אבא שאתה צריך לבשר לו שהבן שלו לא יחזור הביתה יותר. אסור בשר בשורה רע. יש למי ומתי ואיך. טוב, הוא הבין שיש בשורה רע. נכנס לבית העלמין. בבית העלמין, מה הקבור? תראו, מי שלומד, הבעלים שלכם בעזרת השם שלומדים או ילמדו, יש סימן שין למד דלת, שלג שין למד ג' לפני, שרבי אברהם בנו של החפץ חיים כתב, זה סימן אחרון איתו. נפטר לו הבן, בן 24. הוא הסתכל לקבר של הבן שלו, נפל, התחיל לבכות. זה היה הבן האהוב שלו. חפץ חיים עבר חיים קשים מאוד, יתום, עבר דברים מאוד קשים, רעב לאוכל. וזה פעם ראשונה שהוא אמר לקדוש ברוך הוא את המשפט הבא. אבא, אני חייב להעיד בפניך, אתה יודע כליות ולב, אתה יודע הכל. אבל אני רוצה שישמעו פה כולם את האמת שלי, אני לא רוצה להסתיר, אסור להיות שקרן. אני עד היום רוצה להגיד לך אבא, היו שניים שאהבתי ביותר. חצי בלב שלי היה אתה, חצי בלב שלי הילד הזה. אבל אחרי שלקחת לי אותו, כל הלב שלי שלך. אני כולי אוהב אותך. שלמה המלך עבר שני חיים. חיים של מלכות, חיים של עושר וחיים של עוני. מאלף נשים אחת לא מצאתי. למה? שהוא הלך לגלות 3 שנים, שהעיפו אותו מהמקום שהוא היה. המדרש אומר שהוא היה כלום שבכלום. אם היה היום בפתח תקווה, מחר הוא שן ביהוד. לא נתנו לישון באותו לילה, באותו מקום, העיפו אותו, ביזו אותו, לא נתנו לו אוכל. 3 שנים, שלמה המלך שהיה עשיר מכל העשירים, החכם, היפה, הקדוש, הצדיק שבגיל 12 דיין בעם ישראל, מלך בירושלים, קודש קודשים. שלמה המלך אומר את התורה, כל הספרים, כל התורות שתראו, ספר תהילים, כל מה שתראו, כל התורות אומר את התורה, כל התורות קודש, תורת ישראל, קודש אי. ושיר השירים, קודש קודשים. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, תונה התורה אני הבאתי לכם, זה קודש. שיר השירים הביא לי שלמה המלך, זה קודש קודשים. זה יותר גבוה מכל התורות, למה? כי יש שם אהבה לקדוש ברוך הוא. שרפו לשלמה את הספר הזה, ספר ראשון מתוך 3 שהוא כתב, השני משתו השלישי קהלת. שרפו לו אותו כי זה היה אהבה להשם, הוא הפך את זה לשיר אהבה לאישה. אבל זה לא אישה באמת. כל השיר השירים זה שלא ישרפו את זה, כדי שזה יגיע בסוף לאן שיגיע. כל השיר הזה כאילו לאישה, אבל בסוף זה להשם. ויש שם פסוק אחד שהקדוש ברוך הוא הזיל דמעות בשמיים, אומר המדרש. ומזה הפך את שיר השירים לקודש הקודשים. ושם כתוב פצעוני, השומרים, כאילו שהשומרים הרגו אותי ודרכו עליי ולא נתנו לי לאכול, ופצעו אותי והשפילו אותי וביזו אותי. אומר אבל דבר אחד, אני כתבתי לך אבא. אומרת הגמרא, שלמה המלך מלך על עליונים ותחתונים. על שדים, רוחות, על מלאכים, על כולם מלך. בסוף ימיו לא מלך שלמה, אלא על מקלו. הדבר היחיד שהוא יכול להגיד לו מה לעשות זה למקל שלו, איפה לשים אותו. אומר, ובסוף ימיו, עם כל הצער שהוא עובר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני מת עליו. למרות המכות האלה, אני מטורף עליו, אני אוהב אותו, הוא יודע מה הוא עושה. זה אבא שלי. רוצה להגיד לכם, רבי אברהם פולה, אם אני, אהוב שלי רבי אברהם,
הוא פעם שאל אותי, איך עוברים את זה? אמרתי לו, עוברים את זה. לא נתקעים. עוברים. ושעוברים, זה כבר יהיה בלשון עבר. ועבר, זה כבר עבר מני. אבל צריך לעבור את זה. איך עוברים את זה? התמדה, אמונה, מסירות נפש. להמשיך להילחם על התורה, על היהדות, על עצמנו, על הקדושה שלנו. כמה צריך למסור נפש? בסוף זה משתלם. איך מגיעים לזה? עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד סרטון, ועוד סרטון, ועוד לשמוע, ועוד לראות, ועוד לבוא, ועוד להגיע, ועוד להביא חברה, ועוד אחד, ועוד אחד, ועוד, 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 ועוד. אי אפשר להגיע לדרגה גבוהה ביום אחד. סולם עולים בו צעד צעד. אם נעלה כמה צעדים, נשבור רגל. עוד צעד, ועוד צעד. איך עושים את זה? לאט ובטוח. איך עושים את זה הכי בטוח? עשה לך רב, וקנה לך חבר. הסתלק מן הספק. לבוא לשיעורים, לבוא למדרשייה, לבוא להתחזק, לבוא להתעת עוד, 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 כל יום, כל היום. כי פי יגיד תהילתך. עד שנגיע למצב שלא משנה מה עובר עלינו, רק תהילה בפינו. התמלא פי תהילתך, התמלא פי תהילתך, כל היום, כל היום. אומר דוד המלך, אני מגיע למצב שאני כל כך אוהב אותך, איך? כי התמדתי להיות איתך. התמדתי להיות שלך. תתמידו. תתמידו. התמדה מביאה בסופו של דבר לתוצאה. אבל בשביל התמדה צריך רצון. תרצו. תתמידו. והקדוש ברוך הוא יהיה בעזריכם, בנות יקרות, בנות צדיקות. השם יברך אתכן בכל הברכות שבתורה כולה. שכל אשר תעשו תצליחו. בנות, שלושה דברים לפני שאני יוצא. קודם כל היה לי אתכם ערב מרגש. התרגשתי מכל רגע ונהניתי מכל שנייה. הייתם קהל באמת בן פורת יוסף. בנות ישראל זה קודש קודשים, זה קודש שבקודשים. בנות ישראל, הכל תלוי בכן, ברוך השם. אתם צדיקות אמיתיות, בזכותכן תבוא הגאולה. אמן. ושהקדוש ברוך הוא יזכה אתכן לגאולה פרטית. אמן. וכללית. ושבעזרת השם, בזכות המסירות נפש וזיכוי הרבים שלכם, תעלו ותצליחו. שכל השיעור הזה לרפואת אפרים בן יונה ולרפואת חיה אביגיל בת אליס, ולהצלחת הרבנית הקדושה, הרבנית אהובה, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא כשמה תהיה אהובה על כולם, ותהיה אוהבת את כולם. היא אוהבת את כולם, ואני כמעט בטוח ב-100% שהיא אהובה על כולם. דו לכם, אנשים שמצליחים בחיים, דו לכם, הצלחה מביאה הרבה קנאים. קנאים מביאים הרבה סונים. סונים מביאים הרבה אויבים. וכמה שיש לך יותר אויבים, זה רק מראה כמה הצלחת. הרבנית, תמשיכי לעשות חיים. השתבח שם מולד. מגיע לה, מגיע לכם. תודה רבה לכם. דבר אחד, עוד אחד אחרון. מעבר לתודות ולתשבוכות, מי שרוצה להזמין שיעור לפתח תקווה רק לנשים, או שיעור פתוח לגברים ונשים, לבית, לבית כנסת, לפה, אני אשמח מאוד להגיע בעזרת השם. אפשר לרשום את הטלפון של רבי אברהם שדואג לשיעורים. המספר הוא 052 למי שרוצה. המספר להזמנת שיעורים הוא 052-977-1033 להזמנת שיעור. דבר 052-977-1033. דבר לפני האחרון וקצר. הקדוש ברוך הוא יברך אותה. שהשיעור הזה יתקיים בה, שהיא תתקיים בה אמונה. ויהיה לה, הקדוש ברוך הוא ישלים לה את כל חסרונה. ושבעזרת השם ירפא את כל מי שהיא רוצה, שיהיה לו רפואה בתוך שער כל עם ישראל. עמית בן כרמי. רפואה וחיים, אמן ואמן. ושבעזרת השם יתגשמו כל משאלות ליבה לטובה, אמן. דבר שלישי, מה? הקדוש ברוך הוא יברך אותה ברפואה וחיים. אמן, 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 רפואה וחיים, אמן.
קהל קדוש, דבר אחרון, בנות, יש לנו קבוצת, למי שאין וואטסאפ זכתה, אני שמח בשבילה, אבל למי שעדיין יש לנו קבוצת וואטסאפ חדשה רק לבנות בארגון, אפשר לרשום שם עכשיו הודעה, צרפו אותי לכל העדכונים, יצרפו אתכם לכל העדכונים. יש לנו שיעורים באזור פתח תקווה המון, שזה כפר סבא, שזה הרצליה, שזה פתח תקווה, שזה אור יהודה, יש לי אור יהודה בימים הקרובים. אז זהו, אני אתן לכם עכשיו מספר טלפון, אפשר לשלוח הודעה, צרפו אותי גם לעדכונים וגם לקבוצות, אפשר, ויעדכנו אתכם. המספר להצטרפות הוא 050-90-80-989. זה גם מוקלט, נשתרת השיעור. כן, עכשיו דבר אחרון, קהל קדוש, דבר אחרון, רגע לפני שאני יוצא. מי שמכיר את הארגון שלי ואותי יודע, ברוך השם, אני הולך בגאווה, ואני והגאווה ברוגז, ברוך השם. ברוך השם, אני תמיד משתדל להיות פשוט, ככה לימדנו הרב אייל גולן שליטה, לא פשוט להיות פשוט. אז אנחנו משתדלים להיות... לא, אני צוחק. אני צוחק. מישהו אמר לי, לא פשוט להיות פשוט. לא פשוט להיות פשוט, אמרתי לו, כן, הגאון שלי, אתה השתבח שם. לא, אבל אני תמיד משתדל להיות פשוט, אני תמיד אומר בשיעורים שלי, ברוך השם, ברוך השם. אני גם מלמד את הילדים שלי את זה. אני נכנסתי לשני בר מצוות, לחופה של הבת שלי עם אותם בגדים, ברוך השם. אני אדם מאוד מסתפק, ברוך השם. אני רוצה להגיד לכם משהו. הארגון הזה, אמונתך בלילות, הארגון שלנו קיים 9 שנים. מי שמכיר אותי יודע, רק לעזור. מעודי בחיים שלי, לא הרמתי את העיניים שלי על שום אישה ולא דיברתי לו, תמיד בכבוד כמו לאחיות שלי. כל מי שמכירה אותי פה שנים, ויש פה כמה, יודעות את זה. דיברתי עם אלפים על אלפים, ותמיד כמו לבנות שלי ולאחיות שלי. מי שמכירה אותי ויודעת מי אני, יודעת. דבר שני, ואני אומר תמיד לאנשים שיוצאים לשיעורי תורה של נשים, תיזהר בנשים. תיזהר בנשים. צריך שמירה בדבר הזה. דבר שני, מלמד את הילדים שלי להיזהר בכסף. אף פעם אל תהיה עקום בממון, אף פעם אל תיקח מה שלא שייך לך. וגם אני בארגון הזה, ברוך השם, בחיים שלי לא ביקשתי הוראות קבע, בחיים לא דמי כניסה, לא, אף פעם לא, בחיים שלי לא עשיתי את זה, אף פעם מעודי לא ביקשתי. בימים הכי קשים שלי, ועברתי ימים קשים, שלא היה לי 100 שקל בכיס, בחיים לא ביקשתי מאף אחד כלום. ברוך השם, אני נוסע לאוטו שתרמו לי אנשים, וברוך השם, הקדוש ברוך הוא אף פעם לא מחסיר ממני, אף פעם לא היה חסר לי, ברוך השם. בן פורת יוסף, אמת, הוכחתי לך את זה. ניסים על גבי ניסים כל החיים. רגע לפני, אתה תקבל מה שמגיע לך. האמת, רבי אברהם צדיק שלי? אבל כשאני שומע של אנשים קשה להם ואין להם, שם אני כבר נקרא. למה אמרתי לכם את כל זה? יש פה ספר שתכף רבי אברהם יביא לכם. והספר הזה זה סיפור על האמא בלי עין. הסיפור על האמא והבן. זה סיפור שאני לא מכיר, מי פה מהאנשים יש לה את הספר? איך הספר? אין דבר כזה לא לפקוט מהספר. זה ספר שזקנים בחרו ממנו וגם ילדים. עכשיו אני את הספר הזה הייתי מוכר ב-59 שקלים, מחיר באמת, זה ספר שהשקענו בו המון. אף פעם לא מכרתי כלום, אף פעם לא מכרתי שום דבר, אבל אמרתי, ספר, אני מכור, נעזור לארגון להכנסות, כי הארגון הזה מתפרנס רק ממזמיני הערב. אני מחזיק 9 אנשים במשכורת, אנחנו הוצאנו השנה, מי שיש לו רשם מעמותות יראה, 906,000 שקל הוצאנו השנה בעמותה. אנחנו מוציאים משכורות של 80 ומשהו אלף שקל מוצע כל חודש. היחידים שמחזיקים את הארגון זה מזמיני הערב. בזכות שיש לי ערב באיזה מקום, המזמין משתתף בהוצאות החודשיות. זה הדבר היחיד שככה מחזיקים את הארגון. בהוצאות של הדלק, ביטוחים, צלמים, אנשי גרפיקאית, כל ההוצאות שיש, משרדים, לא מבקשים מאף אחד כלום. היחיד שהם עוזרים לנו זה מזמיני הערב. ככה הם עוזרים לנו לחסות את ההוצאות כל חודש. בניסים אנחנו מתקיימים, ניסים ונפלאות. עכשיו אמרתי את הספר הזה, נמחור את ההכנסה, ניתן מה שנשאר לארגון. ראינו שהלב הטוב הזה, זה תן לי, זה אין לי, זה תן לי, זה אין לי. לא הרווחנו כלום, השתבח שמו לעד. הגעתי למצב שהרואה החשבון שלי. אומר לי, אם תמשיך ככה, תלך תביא הלוואה בריבית. אמרתי לו, לא, לא, יהיה בסדר. כמה, לא משנה, אמרתי לו, עזב, לא צריך. נשארו אלפי, יש לנו 2 מחסנים באור יהודה ובחדרה. נשארו אלפי ספרים. אז אמרנו, תראה, המצב של האנשים מאוד קשה. בוא נעשה, יש ספרים, יש כמה אלפי ספרים. בוא נעשה חסד. בוא ניתן אותו לאנשים, לא נמכור, ניתן אותו למי שרוצה לקחת את הספר, ובתמורה ייתן 50 שקלים לנזקקים, מינימום.
דבר יפה. ברוך השם, מה שעשינו את זה. אתם יכולים לקנות לזיכוי רבים. נכון, וככה עשינו, וברוך השם בא לנו בנה אמר, קחו 20,000, קנו בזה ספרים, ואת כל מה שאתם אוספים מהספרים, תנו לנזקקים. כמה דברים כאלה, יש לי כמה כאלה, שתבח שמולד. וברוך השם, זכינו להדפיס עוד ספרים, ויש לי פה עכשיו ספרים שאני אביא לכם. מי שרוצה את הספר, שהוא ספר חובה בכל בית, לכל אחד. גם ספר ששווה הרבה יותר מ-50, וגם ב-50 אלה או יותר שתוכלו לתת, אני מבטיח לכם, למי שמכיר אותי, ומי שמכירה אותי פה, יודעת, אין אחת שפנתה אליי לעזרה ולא עזרתי לה. אין אחת שביקשה ממני עזרה ולא הייתי שם בשבילה, בקדושה ובתארה, כמו כל ימי חיי. ושהקדוש ברוך הוא יזכה אותי ככה עד 120. אז מי שיכולה לעזור, הנה תכף רבי אברהם, יש לכם פה, אפשר להעביר בבית, אפשר הכל, מי שרוצה, בעזרת השם. כן, צדיקה. מה השם? לך? לי בת עידית. בריאות הגוף והנפש. הרבנית אהוב, אני רוצה להגיד לכם משהו ככה בפני כל הקהל הקדוש פה. אני אף פעם לא מברך ואני לא, אני קטונתי. אני רק רוצה לאחל, וככה מהלב, באמת מהלב, לאחל לכם שבעזרת השם תזכי שהמקום שלך ייראה תמיד ככה ויותר. ותזכי לגרום לכל בנות ישראל להיות בקדושה ובתארה ובצניעות. ושכל אשר תעשו תצליחו, ושתהיו מאלה שזורקות חבלים להצלה אחת לשנייה. אל תזרקו אחת לשנייה חבלים לתליה. כי לפעמים את יכולה לעזור למישהי, אבל לגרום לה בסוף למות מזה. זרקו להם חבל הצלה, תצילו אותם. איך עושים את זה? מביאים אותה לשיעור תורה. תאמינו לי, כל היהדות שלכם תלויה במי תהיה החברה שלכם. תראו לי מי החברה שלכם, אני אגיד לכם איך תהיו אתם. אני רוצה להגיד שאני הגיעה, יש פה בנות במדרשייה שהן עובדות 3 פעמים בשבוע, חוץ ביום שלישי זה היום המרכזי שלנו, ששיעור שאני נותנת, וככה אמרנו כל פעם להביא ככה, שהשם יזכה אותנו להביא ככה, אמן, אמן, אמן. יש פה בנות שלומדות 3 פעמים בשבוע, ואנחנו לומדות מוסר והלכה. והבית היהודי, וחסידות. שתבח שמה. ולראות את זה, זה מעין כולל לנשים. ברוך השם. אז באמת, יהי רצון שזה כן ירבה, ושזה כן יגדל, לכבוד השם יתברך, כי זה הכל לכבודו בעזרת השם. ושאנחנו נזכיר באמת שהרב, שיהיה לנו את הזכות כל פעם בחודש. אני משמיע את זה עוד פעם, שמי שתרם, שיתרום עוד פעם, עוד פעם. המבין יבין בעזרת. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. שתוכלו מכספי מעשרות לעשות זיכוי רבים, והמעשר שלכם והחומש יהיה 1,000,000 שקל בחודש, אמן. איזה אמן, תראה מה זה. תגיד להם על הכל, אמן, אמן, אתה אומר להם גם, אמן. נגזור בשמיים, שהשיעור הזה בעזרת השם יתברך יבטל, באלמה דעתי, באלמה דעתי ואלמה דעתי, בעולם היום בעזרת השם. כיסא כבודו של הקדוש ברוך הוא, שאין כוח אחר בעולם אלא תורה. ובגזירת תלמידי חכמים בעזרת השם, שזה יעמוד לזכות לחברה שלנו, הצדיקה שזה אחות שלנו, שזה 9 שנים שנאבקת במחלה הארורה הזאת, לך, ליבלי, בתלי, שתזכה לחתן את הילדים שלנו, שכנס שעשינו לפני שלוש... אני אאחל לך דבר אחד. דבר אחד אני מאחל לך. שדיסקי לראות בחתונת הנינים שלך. ושהקדוש ברוך הוא ייקח את כל מה שרע בך וחולה בך ולא בריא בך ויעביר את כל המחלה הזאת לשונאת דת תורת ישראל עוד הלילה, אמן. אני רוצה להגיד לך משהו לפני שאני רוצה. קודם כל הספר הזה אמני במתנה, תביא לה את זה שם. אני לא רוצה ממך, אני לא רוצה ממך. אי אפשר להתווכח איתה. הרבי השירה, היא צריכה להתווכח. תביא לה 2 חבילות. השם ברך אתכם, השם ברך אתכם. אני רוצה להגיד לך משהו באופן האישי. הרבי 9 שנים נאבקת במחלה כמו גיבורה, הרופאה לא נתנה לו חודש. והיא 9 שנים בייסורים, שוואו וואו וואו, אנחנו 12 בינואר, 10 חברות טובות שכולנו חזרנו בתשובה וכולנו הקמנו בתים לכבוד השם יתברך ויש לנו זכות שחזרנו בתשובה. והיא הלב שלנו והיא הנשמה שלנו, יש לו עוד חברה שחלתה במחלה, אבל היא באמת נאבקת ובשקט ובאמת. אני רוצה להגיד לך משהו באופן האישי, בסדר?
אני לא הייתי רוצה שזה יהיה מצולם, אבל אני אשאיר את זה, ואני אשתדל ככה לסנן את עצמי, בסדר? את תביני את חכמה. לא, לא. לא, זה בסדר. אני אגיד לך משהו מהלב שלי. אני כאילו עכשיו רק אני פה, בסדר? אין בן אדם שלא עובר ימים קשים. אין בן אדם שלא עובר קשיים. אין בן אדם שלא, אין יהודי שלא עובר את זה. אחד עובר את זה בפן כזה, אחד פן כזה, אחד בריאות, אחד בית, כל אחד השם ירחם. את יודעת מה התפילה שלי לקדוש ברוך הוא כל הזמן שאני יוצא לים להתבודד? והיו ימים שהייתי יוצא לים להתבודד והייתי לפעמים אומר לקדוש ברוך הוא, שמים שאתה לא בטוח שאתה תעבור אותם. שאתה לפעמים אומר לעצמך, אני לא יודע איך אני עובר את זה. אבל אתה יודע איך אתה תעביר לי את זה. את יודעת מה הייתי מתפלל? לקדוש ברוך הוא תמיד, תזכה את הילדים שלי, שכולם ייכנסו לחופה שאני שם. ככה הייתי אומר לקדוש ברוך הוא. והיום, שבעזרת השם אני עוד 4 חודשים יהיה סבא, תודה, אז אני אומר לקדוש ברוך הוא היום, תשמע, זה לא פייר, אבל תזכה אותי שאני גם אכנס לחופה של הנכדים שלי, שתבח שם הולד. אני מאחל לך שתיכנסי לכל החופות של הנינים שלך. ואני רוצה להגיד לך משהו. פעם זה היה דור שמח. אבל אנחנו בדור מאוד עצוב. פעם היינו שמחים באופן, אני אדם עם הרבה שמחת, חיים. אני אדם עם הרבה שמחת חיים, אבל החיים והדברים שעברתי בחיים הפילו אותי הרבה פעמים למקומות של הרבה הרבה עצבות. ואני רוצה להגיד לך שהעצבות מביאה לאדם חולי גדול. ושמחה יכולה להביא לאדם הכי חולה בריאות גדולה. תזכרי את זה. אדם עצוב יכול להיות פתאום חולה והוא היה בריא, אבל העצבות מפילה. והשמחה יכולה לגרום לאדם חולה להיות בריא. אני רוצה לאחל לך משהו שאני עובד בו כל הזמן על עצמי. והיו לי ימים שעברתי ש... לא ידעתי אם יום אחד אני יכול לחזור להיות שמח. תהיי בשמחה. ובזכות השמחה, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך, שכולנו פה נהיה בחתונות של הנכדים והנינים שלך. ואני אומר לך משהו מהלב. תהיי בשמחה תמיד. כי שמחה מעבירה את כל המומים שבעולם. ואפילו מום של גמגום. תראי אדם מגמגם ביום יום. הוא יכול לגמגם ביום יום, אבל כשהוא מגיע ומחזיק מיקרופון ומתחיל לשיר, נעלם הגמגום. תעבדי על השמחה. אני אומר לך את זה על החיים שלי. מה שהחזיק אותי כל החיים זה התורה, הילדים שלי. יש לך במה לאחז. תאחזי בזה, אבל עם הרבה שמחה, והשמחה הזאת תרפא את כל המחלה שבגוף שלך. ושכל חודש שאני אהיה פה, זה חצי סחיטה באיומים. אני מזהיר אותך, שתמיד תהיי פה. עם שמחה גדולה. עם חיוך על הפנים. ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ירפא את כולנו בכל הרפואות שבתורה, ויזכה אותנו. אמרתי לכם, אני רגיש, למה אתם עושים לי את זה? לא מתאים לבכות ליד נשים בחיית. השם ברך אתכם. כל הברכות שבתורה. ברוכים תהיו. אני רוצה לסיים ככה באיזה דבר תורה. קודם כל זכינו ברוך השם שהרב ככה, שהשם יזכה אותנו ואנחנו נביא אותו ככה פעם בחודש ככה למדרשייה הזאת. אני רוצה לסיים באמת באומרים שככה ימים של חג, אז מי שמשמח את ילדיו של הקדוש ברוך הוא בעולם ישמח אותו. אז הבנות של המדרשייה והבנות של השיעור שלנו, בעזרת השם, אני רוצה לעשות משהו שלא עשיתי אף פעם.
ואני רוצה לעשות את זה איתכם, שלכם זה שלי וזה שלו, התברך, זה לא שלנו. והחלטתי שאנחנו נעשה ביחד קמחא דפסחא. אנחנו נארגן ביחד כסף כולנו, נעשה קניות, ונעשה רשימה למשפחות שאין להם, לאנשים שאין להם, במיוחד תלמידי חכמים, ואני אסיים בככה סיפור אמיתי ששמעתי אותו. מספרים על שני תלמידי חכמים בברוקלין, סיפור אמיתי, שהיו מתפללים בבית כנסת מסוים. ביום אחד הוציאו ספר תורה, ואחד המתפללים, אחד הבחורים עולה לספר תורה, הוא אומר לבעל קורא, תקשיב, הספר תורה הזה פסול. הוא אומר לו, וואו, לא שמתי להם, הוא אומר לו, אפשר לקרוא, הוא אומר לו, תקשיב, אנחנו קוראים בו שנה, הם קוראים בספר תורה שהוא פסול. מיד הביאו ספר אחר, גוללו אותו והתחילו לקרוא. נגמר התפילה, שבת, אי אפשר לדבר על זה, ביום ראשון, חזר אותו אברך, בא לבעל, בא לגבי של הבית כנסת, אמר לו, תקשיב, הספר תורה פסול, צריך לסדר אותו. אמר לו, כמה עולה לסדר? אמר לו, אני אברר לך, אני אקח את הספר, אני אסדר את הכל, יש מישהו שמסדר את הספר תורה, אני אגיד לך הכל. באמת, אותו אברך, בכלל שזה לא קשור אליו, רץ, בירר כמה עולה לסדר את הספר תורה, זה שמתקן את הספר תורה אמר לו, $1,000 עולה לסדר. חזר לגבי, אמר לו, תקשיב, $1,000. אמר לו, מה? נראה לך? $1,000 אני אשים? שהספר תורה יעמוד ככה, שלא יציאו אותו. עכשיו, ספר תורה, שלא מציעים אותו, זה צער גדול בשמיים. ספר תורה זה נשמה. לא סתם עושים לילון נשמת. אותו אברך מספר לחבר שלו, אברך השני. אומר לו, מה נעשה? אמר לו, תקשיב, מה, שנינו אברכים. מה, איזה צער זה בלב שלנו, לדעת שספר תורה בבית כנסת, שאפילו לא מוצאים אותו, כי הוא פסול. טוב, בוא ניתן מכצפנו, נגרד, $500 נגרד. בוא נלך לגבי ונגיד לו, שים אתה $500, ואנחנו אברכים, נגרד, נשים אנחנו מאיתנו $500, איך? השם יהיה בעזרנו. באו לאותו גבי, אמרו לו, תקשיב, אתה תשים $500, ואנחנו נשים $500. אמר להם, נראה לכם? אני לא שם יותר מ-$100, אתם רוצים, תשלימו הכל אתם. הסתכלו שני האברכים אחד על השני, אמרו, ריבונו של עולם, שלך הוא, ושלך הוא שלנו, ואנחנו בני תורה, אנחנו חיים ממה שאתה נותן לנו. אבל אתה יודע מה הקדוש ברוך הוא? שלך הוא, אנחנו לוקחים את התיקון של הספר תורה עלינו. וככה היה. החליטו שניהם תקן את הספר תורה. מאיפה יביאו את הכסף? השם יהיה בעזרם. אמרו, ניקח הלוואה, ניקח גמח, נמשכן, נתקן את הספר תורה. לא יכול להיות שאם נקלע בידינו כזו מצווה, לתקן ספר תורה שנמצא בהיכל הקודש, שלא יציא אותו בגלל שהוא פסול, ואנחנו נראה את זה במו עינינו, השם יהיה בעזרנו. מפה אדם צריך ללמוד מוסר עצום. אשלך את עצמך על השם, הוא יהפך והוא מקלקלך. הכסף זה לא שלנו, זה שלא יתברך. ראינו גם במידה, אנחנו רואים את זה יום יום, דקה דקה. סיפור אמיתי, נשים יקרות, בנות צדיקות, זה קורה בברוקלין. אותם אברכים אמרו, נלך לגמח, נעשה הלוואה. $1,000, קח אתה $500 עליך, $500 עליי, נמשכן משהו, בעזרת השם שנה, נחלק, נחזיר את הכסף. בדרך שהם הולכים לגמח, אחד הבחורים אמר לו, בוא נה, תקשיב, מכילה, אני צריך לשירותים, אני עומד להתעלף. אמר לו, עד שנגיע לגמח, זה חצי שעה, מה אנחנו הולכים ברגל? עכשיו, אמר לו, תקשיב, יש פה, עוד 10 דקות יש פה בית העלמין, בוא ניכנס, לא בית העלמין יהודי, בית העלמין גוי, ניכנס לשם, ואז נמשיך בדרך. אמר לו, אני חייב, אני לא אחזיק מעמד. אמר לו, עוד קצת, עוד סליח, אנחנו הולכים ברגל. הולכים ברגל, מגיעים לבית העלמין גוי, נכנסים, שניהם רצים לשיעורותים, רצים לשיעורותים, באים להיכנס יותר נכון, עוצר אותם הגוי, השומר בשער, לאן? אמר להם, אמרו לה, אנחנו צריכים להיכנס. אמר להם, בואו תיכנסו, רק מי שנכנס לבית העלמין עכשיו, לוקחים בנו תעודת זהות, טלפון, כי יש פה איזה לוויה של איזה מישהו, ועושים ביקורת, אין בעיה, לא אכפת להם, כך תעודת זהות, כך הכל, מה הם יכולים לקחת? רק תנו להיכנס לשירותים. נתנו תעודת זהות, טלפון, נכנסו לשירותים. נכנסו לשירותים, דרגו, נטלו ידיים, ורואים את הלוויה של הגוי. ובאו אנשים, לא היו הרבה אנשים, איזה 20 ומשהו אנשים, ואותו בן אדם שרשם אמר להם, תודה לכם שבאתם, תודה שבאתם, כן? אז דקה, עוד שנייה אני מסיימת. אמר להם, תודה שבאתם, אני מודה לכם שבאתם. שני אברכים אמרו,
בבקשה, בבקשה, באנגלית, החזירו לו תודה, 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 יצאו משם. לא עובר חודש, מקבלים שניים טלפון. שלום, אתה אברהם, אתה אברהם כהן, אברהם כהן? כן? תקשיב, טלפון ממשרד עורכי דין, יש לך סכום של כסף שמגיע לך. ככה וככה, צריך להגיע למשרד עורכי דין. איזה עורכי דין? מי אני מכיר בכלל? גוי? מה לי ולגוי בכלל? החבר השני מקבל טלפון. ברוך, תגיע למשרד עורכי דין ככה וככה, מגיע לך כסף. שניהם נפגשים בקול, אומר, תגיד לי, קיבלת טלפון מוזר? אומר לו, גם אני קיבלתי טלפון. מי איזה עורך דין? אני לא מכיר בכלל. גוי, רוצה להביא לי כסף? אולי זה מתיחה? אז לא, אל תתייחס. שבוע אחרי הפעם קמים שניהם את הטלפון. מבקשים ממכם להגיע למשרד עורכי דין מאוד מוכר בניו יורק, בברוקלין להגיע לשם, מחכה לכם צ'ק של כסף. אמרו, טוב, בוא, מה יכול לקרות? אנחנו רואים למשרד עורכי דין, לא לזה משהו ככה. מגיעים שניהם לשם, נכנסים, מבריחים, מורידים את המקבעת, כולם גויים. מה לנו ולגויים האלה בכלל? מה הם רוצים מאיתנו, הגויים האלה? נכנסים לשם, מתיישבים, העורך דין נכנס, אומר להם, חבר'ה, תשבו, שלום, נעים מאוד, נעים מאוד. חבר'ה, תקשיבו, יש לכם, כל אחד ממכם, צ'ק של סכום מכובד מאוד. אוקיי, שניהם מסתכלים, אומרים לעורך דין, תשמע, אולי אתה טועה, אנחנו יהודים, אנחנו לא מכירים גויים, אין לנו קשר. לא, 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 אני יודע, היהודים הם צנועים, אני מכיר את היהודים, אני עובד עם יהודים, היהודים צנועים, אז טוב, בואו, תחסכו ממני, חבל לי על הזמן. חבר'ה, הייתם בלוויה של איזה גוי, חיבתם אותו, והגוי הזה השאיר לכם שתי צ'קים. איזה לוויה היינו, מה הוא מדבר בכלל? קודם כל בוא ניקח את הכסף, השאיר, השאיר, יאללה, אללה רחמו. פותח את הזה העורך דין, את הכספת, מוציא שתי צ'קים, כל אחד מקבל מיליון דולר. האברכים חושבים שזה מתיחה. אז האברכים יושבים, אומרים לו, כן, אומר, תקשיבו. יש איזה גוי שנפטר לפני חודש, שהוא היה מאוד מאוד עמיד, חצי ניו יורק זה שלו, והוא אמר, הוא השאיר בצבא, אליי, אני העורך דין שלו, הוא השאיר בצבא, מי שיבוא ביום פטירתו, לכבד אותו בלוויה שלו, כל אחד יקבל צ'ק של מיליון דולר. ואתם באתם לכבד אותו בלוויה שלו, אז קיבלתם צ'ק של מיליון דולר. מה מסתבר? ששני האברכים האלה בכלל יהיו בדרך למה? לגמח, להביא את האלף דולר לחתום כדי לתקן את הספר תורה. הם שניהם רצו שירותים, נכנסו לבית העלמין. באותו רגע היה רישום שמי שנכנס, אמרו יאללה, ניתן להם את הכל, רק שתנו להם כסף שירותים. בעולם רושם אותם על הדרך לקבל את אותם צ'קים כדי שיסדרו את החיים שלהם וגם על הדרך את הספר תורה. אדם שעושה מצווה לכבוד הקדוש ברוך הוא, ולא משנה אם יש לך או אין לך, או כמה יש לך או אין לך, זה לא מעניין. היום אני שומעת שיעור תורה מדהים של הינוקה, שהוא אומר דבר עצום. אני חוזרת ככה מהלימודים שלי, ואני ככה בדרך שעה וחצי נסיעה, ואני שומעת הינוקה, השם ישמור אותו, באמת זכינו לתלמידי חכמים עצומים, שהוא אומר, תדעו לכם, אדם צריך לעשות מצווה. סוף המצווה, זה לא אדם עושה אותו. השכינה הקדושה עושה את המצווה. הוא מתחיל והיא מסיימת. נכון, את מתחילה איזה מצווה, את אומרת, אני עושה את המצווה, אני גומרת אותה. לא. את לא גומרת אותה. היא השכינה מצטרפת אלייך. הלכה למעשה. אדם רק צריך לעשות, והיא משלימה לך את הכל. ואותם שני אברכים באים לעשות את המצווה, והקדוש ברוך הוא שולח את השכינה שיצאים את המצווה הזאת. אז כמה אדם צריך להבין שכל דבר שיש לך, תתאבד על התורה, תתאבד על שיעורי תורה. הבחורה שהביאה את השיעור תורה היום, הבן שלה חלה במחלה, נשים יקרות, היא לא יודעת נפשה, הפכה עולמות, עולמות. שמשמור אותו. אמא זועקת לבורא עולם מכירות ליבה, שאף בית לא ידע דברים כאלה. לאן היא פנתה? לדבר הכי חכם. אמר לו, ריבונו של עולם, היא תעשה לילדים שלך, ואתה תעשה לילד שלה. וככה היה.
השתבח הבורא, בן של העברי, והיא קיימה את הנדר שלה. קיבלנו את המתנה, את הרב, בעזרת השם, שאנחנו נזכה בבריאות, שאנחנו נביא את הרב. אז נשים יקרות, חג הפסח זה חג של גאולה. חג הפסח זה חג של חירות. זה חג של חירות ממה? מחירות הדעת, מהבלבולים, ככה וזה ככה, רגע הוא אמר לי ככה, זה עשה לי ככה, רגע אני חייב, רגע הבנק יתקשר, הכל זה סתם, זה בלבול הדעת. הכל זה בלבול הדעת. הרי אם הקדוש ברוך הוא רוצה שמשהו יתקיים, הוא יתקיים אם תרצי או לא תרצי. אם בן אדם צריך לעבור תיקון, אם תרצה או לא תרצה, אתה תעבור את התיקון הזה. אדם צריך לעשות מה? רק לזרוק את עצמו לקדוש ברוך הוא. השאר זה השכינה מצטרפת אלייך. היא כבר עושה את מה שצריך. אז יהי רצון לפני בורא עולם, תודה לקדוש ברוך הוא שזכינו, באמת זכינו, לכתרה של תורה, שזה לא מובן מאליו, שאין דבר יותר משמח ויותר גדול מזה בעזרת השם, יהי רצון. אז אני רוצה לברך אתכם, אני רוצה להגיד לכם באופן אישי, לשיעור שלי ולתלמידות שלי, שאני כל כך גאה בכם, אני כל כך אוהבת אתכם בנשמה שלי, וכמה שאני, אני, איך אומרים, אני חצויה, אני בבית חולים ואני הראש שלי עליכם, איך אני מגיעה הביתה להתקלח ולהגיע לשיעור תורה. ואני יודעת שכל זה ניסיונות, והכל זה דברים טובים, ואין רע מהשם, והקדוש ברוך הוא רחום וחנון, והכל לטובה. ואיך אמרתי, השם תודה שזה קרה לפה איתי, וזה לא קרה לתאילנד. תראו לכם שהייתי צריכה לטוס לתאילנד, אם עליהם עכשיו הייתי טסה לתאילנד. תארו לך שזה קרה, זה קרה לה בתאילנד, אבל ברוך השם. אז כמה אדם צריך להודות? ולא להסתכל על החלק הרע. מתוך הרע, תראי את הטוב. כי בתוך רע כביכול, יש רק טוב. אז תודה לקדוש ברוך הוא. חיי שלנו, היפה שלנו, אנחנו אוהבות אותך, ואנחנו ננצח. יהי רצון שבורא עולם ישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, שבתי חולים יהיו ריקים, וגם בעזרת השם לאמא של משי, שהכל יתהפך לטובה, ואמא של רוני, שהכל יתהפך לטובה, ובעזרת השם גם אלי שלנו, בעזרת השם, שהכל יתהפך לטובה, שבאמת, באמת, הסעודה שאנחנו עושים לרבי נחמן הקדוש, שהכל ככה יתרומם ויעלה לכבוד השם יתברך. אני אוהבת אתכם, סליחה שאני צריכה לרוץ ולמהר לבית חולים, מי שיכולה להתפלל, באמת... איך? של הקמחה, תביסך, כולנו אוספים ביחד. יופי, אנחנו מארגנות פה, אנחנו נעשה, בנות ילכו, אנחנו נתרום כסף, בנות ילכו לעשות קניות, ואנחנו נתפוס יום פה, ואנחנו נתחיל לסדר את הארגזים, ותתחיל להכיל רשימה של מי שאת יודעת, ויאללה, אין לנו את הזכות, בסדר, אנחנו לא חסר מי, שאין לנו את הזכות, אנחנו נסיים במזמור לתודה, תודה לזה שאמר והיה עולם, רפואה שלמה ובריאות איתנה, לחנה בת לאה בעזרת השם, נרה בירם ארטרינה, אחי אביגיל בת אליס, ובעזרת השם, יעל מאור בת ניסה, ולכל חולי עמו ישראל, אפרים בן יונה בעזרת השם, מזמור לתודה, הריו לאדוני כל הארץ, עבדו אדוני בשמחה, בואו לפעמים בענה, עדו כי אדוני הוא אלוהים, עשנו ולא אנחנו, עמו וצום איתו, בואו שערב תודה בחצותיו תהילה, עודו לו, בחו שמו, כי טוב אדוני חסדו בדור בדור אמונתו, מזמור לתודה, הריו לאדוני כל הארץ, עבדו אדוני בשמחה, בואו לפעמים בענה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, עשנו ולא אנחנו, עמו וצום איתו, בואו שערב תודה בחצותיו תהילה, עודו לו, בחו שמו, כי טוב אדוני חסדו בדור בדור אמונתו, מזמור לתודה, הריו לאדוני כל הארץ, עבדו אדוני בשמחה, בואו לפעמים בענה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, עשנו ולא אנחנו, עמו וצום איתו, בואו שערב תודה בחצותיו תהילה, עודו לו, בחו שמו, כי טוב אדוני חסדו בדור בדור אמונתו.